אנחנו עוברים עכשיו אלייך, יערה זרד, זמן כנסת. יונתן אוחיון, תודה רבה, אנחנו כאן במשכן הכנסת, אנחנו נחזור אליך בשעה 5, לעוד מבזק, זמן כנסת, מתחילים. ארי גילר מצטרף אלינו, שלום ארי. אהלן, שלום יערה, איזה כיף. זמן כנסת גם היום במשכן הכנסת, כמו בכל יום. מה נשמע? ברוך השם. יום גדוש בכנסת, היה גם הצעת חוק בעניין הצוללות, וגם הצעת חוק בעניין פסקת ההתגברות. נעסוק בכל הדברים הללו, אבל אנחנו רוצים לעבור כעת למליאה. יש דיון 40 חתימות ביוזמת מפלגת מרץ, שזה אומר שראש הממשלה מחויב להגיע לדיון הזה. אז כרגע יש קצת סערה במליאה. חבר הכנסת יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר נואם, בואו נראה את הדברים. אתם, במקום לעשות, מדברים. ואנחנו בוחרים, במקום לדבר, אנחנו בוחרים לעשות. כשראש הממשלה מוביל מהלכים למען הציבור, אתם כועסים. כשראש הממשלה מקבל החלטות אחראיות ולא פופולריות, כמובן שאתם תוקפים ומבקרים, וכשראש הממשלה מקבל החלטות נכונות וטובות, פתאום אתם שותקים. ואני שואל את עצמי שאלה, מתי נראה אתכם מפרגנים? יכול להיות שיגיע היום שהאופוזיציה תתעלה על עצמה, תתעלה על השנאה שלה, ותפרגן, ושתגיד, כל הכבוד, יש פה החלטה טובה, ואתם יודעים שמתקבלות החלטות טובות. אתם מכירים את ההחלטות הטובות, אתם אף פעם לא מסוגלים לפרגן. זה חזק מכם. חזק מכם. אלי המשיח יגיע יותר מהר ממה שאתה חושב. אני רוצה ברשותכם לדבר בקצרה על ההפגנות. תושבי שכונה אחת בירושלים חווים בשבועות האחרונים מקרוב את מפגן הצביעות שלכם, הצביעות המדהימה שלכם, כמובן של אנשי השמאל, לא אמרתי. אתם אלו שבאים להשתעשע על חשבונם, מדי מוצאי שבת, מקימים רעש מטורף, צופים במחול מודרני בתופעות אנרכיסטיות, כן, וקצת חייזריות, כן. ובסוף הערב כל אחד בדרך כלל חוזר לו, לאן? למדינת תל אביב. היה נחמד בירושלים, בעיר הבירה, עשינו את הרעש הנדרש, אפשר לחזור, אפשר לחזור הביתה. שמעתי את רענן שקד, שופרו של נוני מוזס, למי שלא מכיר. הוא קורא להפגנות בבלפור נופה של המצוקה הישראלית. יש צביעות גדולה יותר מזו? אתם יכולים לספר לי על צביעות יותר גדולה מהאמירה הזו? ההפגנות הללו הן נופה של המצוקה הישראלית? מישהו באמת מאמין לשטות הזו? אין את הוועדה ואין את דיור, אז אתם צפה שהצעירים יהיו, אם לא מפגינים... זה ברור כבר לכולם, ההפגנות בבלפור. הן לא מגיעות ממקום של דאגה לציבור, אנשים כבר מבינים את זה. זו שנאה עיוורת כבר, זה מוכר לכולם, הציבור חכם. שתפנימו שהציבור הישראלי הוא ציבור חכם, ייתכן שמספר המנדטים שלכם יעלה. למה מספר המנדטים שלכם הרי קטן? מבחירות לבחירות. מסיבה אחת פשוטה. הציבור הישראלי יודע להבחין בין טוב לרע. הוא יודע להבחין בין שנאה מיותרת לעשייה מבורכת. וזה כל השוני. שנאה מול עשייה. עשייה בסופו של יום, חברים, וזה דבר שאולי הגיע הזמן שתפנימו. היא הדבר המנצח, ואתם לא מסוגלים להפנים את זה. אתם פשוט מתמקדים בשנאה. וזה הדבר החמור מבחינתי, ואני חושב שגם מבחינת הציבור, תכף נעבור גם להסתה. תכף נעבור גם להסתה. הסתה, חד משמעית הסתה. כן, שמענו גם את האמירה הזו.
אבל תכף נדבר על דבר אחד נוסף, על אנשים שלפחות מבחינתי אינם יודעים לכבד את ההכרעה הדמוקרטית. הרי כל מי שחושב שונה מכם הוא פסול באופן אוטומטי. אגב, לא רק פסול, הוא גם הופך למסוכן. אם מישהו חושב שונה מהשמאל, הוא באופן אוטומטי הופך לפסול, אבל גם מסוכן. כי הימניים הם מסוכנים. הימניים הם מסוכנים. אנחנו רואים את ההפגנות של השמאל, ודבר אחד הופך להיות כאן ברור. השמאל הוא מסוכן. לא הימין מסוכן. השמאל הוא מסוכן. הרי ערב ערב קוראים הלכה למעשה לרצח ראש הממשלה ומשפחתו. יש דבר מסוכן יותר מזה? איפה הגינויים? איפה הגינוי שלך, יאיר לפיד, לקריאות רצח לראש הממשלה? אני ניסיתי למצוא, חיפשתי בטוויטר, חיפשתי בפייסבוק. איפה הגינוי שלך, יאיר לפיד, כמי שמוביל את מחנה השמאל לקריאות לרצח ראש הממשלה? איפה הם? איפה הקריאות? איפה הקריאות שלך, ניצן הורוביץ? איפה הקריאות? אתה יכול להראות את הקריאות, לעצור את האמירות המסוכנות נגד ראש הממשלה ומשפחתו? איפה הם? לאן הם נעלמו? הם לא גינו, הם גם לא יגנו, משום שהם דוחפים לשם. הדרך שלכם דוחפת לשם. איבדתם כל רסן. אין לכם טיפת אחריות על המדינה. את אותם דברים שאתם כל הזמן מגנים, אתם עושים בעצמכם בהפגנות הללו. ואתם לא מוכנים להפסיק. אתם לא מוכנים לחדול. אתם ההפך. מסיתים יותר ויותר. מלהיטים את הרוח. משום שלא מעניין אתכם כלום. השנאה עברה אתכם לחלוטין. צריך להודות בזה. זה המהות שלכם. בלי לשתת שנאה. שהמוסר הוא לא מתחיל אך ורק בינינו. המוסר הוא חשוב לא פחות, כל אחד מול זולתו. וכשאנחנו רואים את ההפגנות הללו, אנחנו לא רואים שם שום התחשבות בזולת. לפני שאתם זועקים נגד הממשלה, כדאי שתתחילו להפגין דוגמה אישית אחד כלפי השני. זה יעזור למדינה שלנו קצת יותר מהפגנה וריקודי המחול המוזר והמודרני שאנחנו רואים שמתרחשים בה. אין גבולות, הכל מותר. לרמוס את זכויות האחר לטובת הזכויות שלי להפגין. השנאה מעברת. אתם יודעים מה? אני רוצה להקריא לכם כמה דברים שראיתי ממישהי בשם הדס גלילי. שמעתם עליה? גם יאיר שרקי אגב אמר דבר מעניין. הוא אמר, החופש למרר את חייהם של אחרים. כן, חזרנו, ראינו את יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר, ארי. תן לי כמה מילים. מיקי זוהר עושה מיקי זוהר קלאסי. כן, אבל יש שם דברים נכונים. יש שם דברים אמיתיים ונכונים. גם כלפי יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד, גם ניצן הורוביץ, יושב ראש מרץ. וגם הוא אומר, השנאה מעוורת אתכם. בגלל זה אתם הולכים עם ההפגנות הללו. אבל אני לא צריך את מיקי זוהר בשביל להבין את זה. ומיקי זוהר להפך, מיקי זוהר אפילו... אני חושב שיש אנשים שאומרים את זה איך אני אגיד את זה? מיקי זוהר מדבר על התופעות קצה של הדבר הזה. התופעת השנאה וכל מה שאנחנו רואים זה הרבה יותר עמוק מאיך שמיקי זוהר... גם בעיניי, גם מיקי זוהר לא מתייחס לזה בחומרה הראויה שצריך להתייחס לזה. הוא עונה לזה ברמה פוליטית כזו או אחרת, כן. והוא בהחלט צודק. וצריך לומר, בהקשר הזה גנץ הוא האיש שמסתכן הכי הרבה עם כל ההפגנות האלה ועם כל הטיזינג, גם מהפלירט הזה שהוא עושה איתה. מהסיבה הפשוטה? בהמשך? נכון. טוב, אנחנו מיד נהיה עם נאום ראש הממשלה, הוא מיד יעלה גם לנאום. נצא להפסקת פרסומות קצרה ומיד נחזור. כן, חזר.
חזרנו, אנחנו מיד נחזור למליאה, אנחנו הרבה מליאה היום בגלל שבאמת סוער שם, וראש הממשלה מיד ינעם. כמה מילים שלך על מה שהיה היום במליאה, גם הצבעה על הצוללות, גם הצבעה על עניין פסקת ההתגברות. אגב, סמוטריץ', חבר הכנסת סמוטריץ', שיהיה איתנו בהמשך, נדבר איתו בהרחבה על העניין הזה. תראה, אני חושב שהיום הקואליציה גילתה בגרות, באופן שבו היא דחתה גם את, גם את הנושא של פסקת ההתגברות, גם את ה... או שהם פתאום מסתדרים, או שהם הבינו שזה הולך רחוק מדי וזה יכול לסבך אותם לגמרי, ואני חושב שאף אחד מהצדדים עדיין לא קיבל את ההחלטה שהולכים לבחירות, ולכן כל עוד שלא התקבלה החלטה כזאת, אז בטח אין מה לתת לדברים הלא חשובים האלה להרוס את היציבות. עכשיו תראי, צריך לומר, הרי מצד ימין מאמינים מאוד בפסקת ההתגברות, ומהצד השני מן הסתם מאמינים או שלא בנושא הצוללות, אבל מה שברור הוא שאין שום משמעות לא לזה ולא לזה, ההבנה היא של הקואליציה. למה, אין משמעות לפסקת ההתגברות? לא, יש משמעות ענקית, אבל אין משמעות בקונסטלציה הנוכחית. מרגע שהוחלט ללכת לממשלת אחדות, אז זה נורא ברור שההתגברות לא תעבור והיא לא רלוונטית לסיפור הזה. לפני שבועיים שלושה, כשבצלאל הביא את החוק, את ההצעה הראשונה שלו, נדמה לי זה היה, ברח לי על מה זה היה, אז ראינו שם... ועדת השופטים. נכון, אז בהתחלה ראינו איזושהי חוסר נעימות של, של מרכיבי הקואליציה, ואז, ולכן ראינו אותם בסוף מצביעים על זה, וגם אז זה לא עבר. מאז הבינו כל השחקנים שאין לזה חשיבות, זה נכון שלא נעים לנו, וזה נכון שאנחנו מאמינים בזה באמונה שלמה, אבל זה המשחק הפוליטי. הציבור בחר אותם בשביל זה. והציבור... ויש לי ביקורת על פסקת ההתגברות כפי שהיא הוגשה, נדבר על זה עם סמוטריץ' בהמשך. זאת אומרת, זה לא להערכתי ולדעתי ולפי הראייה שלי, זה לא בדיוק פסקת התגברות. והציבור יודע ש... המפלגות נכנסו לממשלת אחדות, הכריזו על ממשלת אחדות בשביל להתמודד עם הקורונה, בשביל להתמודד עם הדברים האלה, ולכן זה לא עובד, זה פשוט כאילו זה לא יכול לעבוד. בסוף יש, בסוף בבית הזה משחקים פה איזשהו משחק, ואם לא משחקים אותו לפי הכללים ולפי החוקים שאנשים הגדירו אותו, אז המשחק מתפרק, וזה... טוב, יש לנו עוד המון נושאים לדבר עליהם, יש כל מיני כותרות מעניינות שיצאו בימים האחרונים, אנחנו נעסוק בהכל, נחזור למליאה כרגע, נראה את חבר הכנסת, יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר. שהיא איננה נכונה, שלא מגיעה בזמן הנכון. ואני יודע שיש פערים, ויש אי הסכמות בינינו לבין כחול לבן. אבל היום משבר הקורונה מחייב את כולנו לקבל החלטות קשות למען אזרחי ישראל. ולכן אני קורא לחברי כחול לבן להתעשת, להסכים להעברת תקציב חד שנתי באופן מיידי, ובכך למנוע ממדינת ישראל בחירות נוספות. תודה רבה. תודה רבה. חבר הכנסת אבידן, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. שב עכשיו. מספיק כבר. חברות וחברי הכנסת, תודה רבה. אם אתם מעוניינים לשמוע את ראש הממשלה, אז נא לשמור על השקט. חבר הכנסת אבידן, אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. מספיק. פשוט מספיק. מספיק, חבר הכנסת קרעי, תודה רבה, תודה רבה לכולם. חברות וחברי הכנסת, אני מזמין את ראש הממשלה בנימין נתניהו להתייחס לדברים, בבקשה. וחבר הכנסת אבידר, אני מזכיר לך שאתה כבר אחרי שתי קריאות, אל תגרום לי להוציא אותך. הנה, אני מבקש... מיקי, תתפטר! חבר הכנסת אבידר, אני קורא אותך לסדר פעם שלישית, תצא החוצה בבקשה. חברת הכנסת מאי גולן, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. חברת הכנסת קטי שטרית, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. חברת הכנסת מאי גולן, מספיק. אני, נדמה לי, רק עכשיו קראתי לסדר. חבר הכנסת להב הרצנו, אתה יודע לעשות חשבון? לשני חברי כנסת פה ולאחד בצד השני. בסדר? נחה דעתך? מצוין. ספרת שאילתות דחופות היום, או שאת זה לא הספקת לעשות? אז תעשה גם את זה ותדווח לי על הממצאים. תודה. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. אדוני היושב ראש, חברי הכנסת, ראשית אני שולח בשם ממשלת ישראל תנחומים לעם בלבנון. אתמול היה שם אסון. חבר הכנסת שחאדה. אסון גדול מאוד. חבר הכנסת שחאדה. מי שיבטיח להם שיפסיק את חבר הכנסת סמי אבו שחאדה. הוא יכול לתרום באמת להפסיק את המלחמה. מכובדיי.
אתם הזמנתם, חבר הכנסת אנטאנס שחאדה, אתם הזמנתם את ראש הממשלה. חבר הכנסת טיבי, חבר הכנסת טיבי, אתם הזמנתם את ראש... טוב, הבנו את הכל. חבר הכנסת טיבי, אף אחד לא שומע. אתם הזמנתם את ראש הממשלה, אמרתם את דברכם, הוא הקשיב לכם, לא הפריע לאף אחד, לא העיר אף הערה. עכשיו תקשיבו לו ואל תפריעו לו. בבקשה. בבקשה. אתמול היה בלבנון אסון גדול מאוד, ואנחנו ערוכים להשיט סיוע הומניטרי ללבנון כבני אדם לבני אדם. עשינו את זה גם במשבר ההומניטרי בסוריה. אני הנחיתי להקים בית חולים שדה בגבולנו, בגולן. הצעתי סיוע הומניטרי למשטר, לא למשטר. חברת הכנסת יזבק, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. מספיק. חברת הכנסת יזבק, מספיק. אני קורא אותך לסדר פעם שנייה, מספיק כבר. חברת הכנסת יזבק, חבר הכנסת שחאדה, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה, מספיק. עשינו את זה במשבר ההומניטרי בגולן, עשינו בסוריה, בבית החולים הארעי שהקמנו בגבול הגולן. הצענו כמה פעמים אחרי רעידות אדמה ואסונות גדולים באיראן לעם האיראני סיוע הומניטרי. זו הדרך שלנו. אנחנו מבדילים בין המשטרים ששואפים להפרדות לבין העמים שנתונים תחת שבט שלטונם. חברת הכנסת שטרית, אני קורא לך לסדר פעם שנייה. תראו מה לעשות, מספיק. תאפשרו לראש הממשלה לדבר. רציתי להגיד שהיא תומכת ברוצחים. לא, אין צורך להגיד שום. היא תומכת ברוצחים, זה מה שאני רוצה להגיד לה. רבותיי, האמינו לי, ראש הממשלה לא צריך עזרה. בבקשה, אדוני ראש הממשלה. אדוני יושב ראש, באשר לדיון היום, אני רוצה להגיד לדברי האופוזיציה ולדוברי האופוזיציה, שמעתי את כל טענות הסרק שלכם. שמעתי את הטענות על קריסת הכלכלה מהאנשים שהתנגדו לתוכנית הכלכלית של שוק חופשי שהבאתי, שהרימה את כלכלת ישראל לכלכלה העולמית. שמעתי טענות על הזנחת הביטחון או פגיעה בביטחון מהאנשים שהתנגדו נחרצות לעמידה שלי, לפעמים מול כל העולם, ורבים כאן, בתוך הארץ, כולל האנשים האלה, נגד תוכנית הגרעין באיראן והניסיון של איראן להתחמש בנשק גרעיני. שמעתי טענות לאנשים שאומרים, למה פתחתם את המשק, שהם אמרו, תפתחו, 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 ואל תחכו לשום דבר, ואין צורך בכללים, כי הקורונה זה בכלל המצאה, זו גחמה של נתניהו. שמעתי את כל הדברים האלה. עכשיו אני רוצה לדבר על עובדות. כפי שקורה במדינות רבות בעולם, גם אנחנו בישראל מתמודדים עם הגל השני של הקורונה. והמשימה המרכזית שלנו היא להוריד את רמת התחלואה כדי לקטוע את שרשרת ההדבקה. אנחנו יכולים לקטוע את שרשרת ההדבקה, ואנחנו צריכים להוריד את רמת התחלואה לכמה מאות, ואז ביכולתנו, לדעתי תוך כמה שבועות, להביא לקטיעת השרשרת. זה יאפשר לנו לפתוח את שנת הלימודים, זה יאפשר לנו לפתוח את הכלכלה, זה יאפשר לנו לחזור לשגרת חיים, אני לא אגיד נורמלית, אני אגיד כמעט נורמלית, שגרת הקורונה. וזה מלווה בתנאי אחד. בתנאי אחד שהציבור ומנהיגי הציבור יעטו מסכות, ישמרו על מרחק, ישמרו על היגיינה, ימנו התקהלויות מיותרות. אני מבין שגם אם הייתי מביא כאן חיסון לקורונה והייתי מביא שלום עולמי, הייתם אומרים, למה רק עכשיו? הבנו את הפרינציפ הזה. אבל אתמול ביקרתי עם שר הביטחון בחמ"ל של פיקוד העורף. פגשתי את החיילים והחיילות שלנו. צריך להבין, זה גם אנשי ונשות סדיר ומילואים, פשוט בלתי רגיל. הם מגויסים לגמרי למשימה של הצלת חיים במאבק מול הנגיף, והם עושים עבודה מצוינת. אני מצדיע להם. היום אכנס את קבינט הקורונה כדי שנקבל יחד עוד החלטות חשובות שיביא הפרויקטור הלאומי פרופסור רוני גמזו. אנחנו עובדים מסביב לשעון
למען בריאותם ופרנסתם של אזרחי ישראל. אנחנו מטפלים במקביל בשני התחומים, גם בבריאות וגם בכלכלה, כולל תמיכה כספית באזרחי ישראל, גם כדי לעזור להם למצוקה וגם כדי להניע את הצריכה ואת גלגלי הכלכלה, וכמובן כתוצאה מזה גם את התעסוקה. בתחילת השבוע העברנו את המענק לכל אזרח למשפחות עם ילדים. היום ומחר נמשיך להזרים מענקים לקבוצות נוספות באוכלוסייה, בהיקפים גדולים מאוד. השבוע העברנו גם מענק ל-40 אלף עסקים נוספים, כפי שהבטחנו בתוכנית רשת הביטחון הכלכלית. אני עובד עם שר האוצר על תוכניות נוספות של סיוע לאזרחים ולעסקים ושל המרצת הכלכלה, והתוכניות הללו יוצגו לממשלה ומאליו גם לציבור בזמן הקרוב ביותר. אני מדבר עם הציבור, אני קשוב לציבור, והצעדים הללו שלנו מצטרפים להחלטות שכבר יישמנו בחודשים הקודמים. מענק ישיר לכל ילד, קשיש ונכה, הערכת דמי אבטלה עד ליוני 2021, פטור מארנונה, מענקים והלוואות לעסקים קטנים ובינוניים, תמרוץ עסקים כדי שיעסיקו אנשים, מענק עידוד להחזרת עובדים למקומות העבודה. אגב, 4 מיליוני מנות שהבאנו, אמרת לי השר אקוניס בצדק, הבאנו לבתים של אזרחים, קשישים, והרבה מאוד צעדים נוספים. עכשיו, יכולנו לעשות את כל זה, תמר זנדברג, את לא תביני את מה שאני הולך להגיד, כי את פשוט לא מבינה את זה. אבל את לא, כי את לא מבינה מה זו כלכלת שוק. את לא מבינה מה גורם לצמיחה. את לא מבינה מה זו יוזמה פרטית. את לא מבינה מה זו תחרות. את לא מבינה איך מייצרים כלכלה אמיתית. מי שניסה לעשות את הדברים הללו בדרך שלך, נכשל. אבל אני הבאתי את הדברים הללו, יחד עם רבים כאן, הובלנו שינויים כבירים בכלכלת ישראל, שהייתה כלכלה נעולה, ריכוזית, סגורה, לא תחרותית, פתחנו אותה לתחרות, וכתוצאה מזה קיבלנו את היכולות הכספיות, קיבלנו את המחזורים הגדולים, קיבלנו את תקבולי המיסים על רמות מיסוי נמוכות יותר, שאפשרו לנו לתת, למשל, לתת ולבנות, למשל, תחנות משטרה בפעם הראשונה מזה שנים ביישובים הערביים. למשל, להכפיל, תוך עשור, יותר משל להכפיל, את תקציב החינוך, את תקציב הבריאות, את תקציב הרווחה. זה בא רק כתוצאה מהכלכלה הנכונה שאנחנו הנהגנו, ואני גאה לומר, אני הובלתי, בהתנגדות של רבים מכם. ועשיתי את זה לא למען סקטור זה או סקטור אחר. עשיתי את זה משום שהדרך היחידה לעזור לחלשים בחברה, בניגוד לתפיסה של מרקס ואנגלס, שאמרו שהשוק החופשי יפגע בחלשים, זו הדרך היחידה להוציא חלשים מעוני, הדרך היחידה לאפשר מוביליות, הדרך היחידה לייצר את המשאבים שנותנים לנו את השירותים החברתיים שכולנו צריכים להם, וביוחד החלשים. זו תפיסה שלא תביני, חברת הכנסת זנדברג, אז חבל לבזבז על זה יותר מדי זמן. חוץ מלהגיד דבר אחד. אני יכול להגיד לך דבר אחד, חבר הכנסת הורוביץ. לפי הלמ"ס, שיעור האבטלה בישראל הוא כ-10%. אני לא יכול להגיד לך בוודאות כמה הוא, אבל אני יכול להגיד לך שבהשוואה בינלאומית, מצבה של ישראל רחוק. בלהיות אחרון ברשימה. בכל מקרה, אם הייתי הולך לפי הדוקטרינה שלך, היינו נמצאים במצב איום ונורא, כפי שמדינות שהלכו בדרך שלך הגיעו אליה. עכשיו, כראש ממשלת ישראל, אני דואג לכל אזרחי ישראל, ליהודים ולערבים, לחילונים, לחרדים, לשמאל, לימין, בלי יוצא מן הכלל. ואני דואג גם לשירותים החיוניים, הרי זה אמור להיות הנושא של היום. ובכן, רק החודש הוספנו תקנים חדשים ל-400 רופאים, ל-1,200 אחיות, העלינו את שכר העובדים והעובדות הסוציאליים ונתנו להם מענק קורונה מיוחד. כל אלה עובדות. חברת הכנסת זנדברג, מספיק. וואו, יש שביתות. איזה סוד. יש שביתות ומגיעים להסכמות בעקבות שביתות. ממש
סוד מדינה. ברור שככה אנחנו הולכים לקראתם, הם הולכים לקראתנו, יש משיכת חבל. על מה אתם מדברים? תהיו קצת ריאליים, דברו על עובדות. אלה עובדות. אבל ידידיי בשמאל, אתם אינכם מעוניינים בעובדות. חבר הכנסת סיבי, חבר הכנסת טיבי, חבר הכנסת טיבי, תודה רבה, תודה רבה. חבר הכנסת עודה, חבר הכנסת עודה, חברת הכנסת מלינובסקי, חברת הכנסת מלינובסקי, אני קורא לך לסדר פעם ראשונה. חבר הכנסת קושניר, תעזור לי אולי, תגיד לה שככה. חברת הכנסת מלינובסקי היא חברתו של חבר הכנסת אבידר, ששערותיו סומרות כי הוא חרד לדמוקרטיה, אלה נציגי המפלגה של הדמוקרט... לא חשוב, כן. הדמוקרטו, כן. אז אני רוצה להגיד משהו לכם שחברתם אל השמאל. לחבריי בשמאל אני חוזר ואומר, אדוני היושב ראש, הייתי רוצה להגיד משהו לחבריי בשמאל. חבריי בשמאל, אני רוצה להגיד לכם, אני מביא עובדות. חברת הכנסת מלינובסקי, אני קורא אותך לסדר פעם שנייה, מספיק כבר. חברת הכנסת מלינובסקי, אני קורא אותך לסדר פעם שלישית, בבקשה להוציא אותה. מספיק, תודה רבה. נא לצאת, את אפילו לא שומעת שקוראים אותך לסדר, נא לצאת בבקשה. נא לצאת, תודה רבה. נא להוציא את חברת הכנסת מלינובסקי. חברת הכנסת מלינובסקי, נא לצאת. נא לצאת. אני מבקש לומר לחבריי בשמאל, בפעם החמישית, אדוני היושב ראש. חברות וחברי הכנסת, נא להירגע. חבר הכנסת להב הרצנו, מספיק. חבר הכנסת טיבי, מספיק. חבר הכנסת פורר, אתם רוצים לעשות ישיבת סיעה בחוץ? מספיק. מספיק. חבר הכנסת עודד, הוא ידבר על מה שהוא רוצה, כמו שאתה דיברת על מה שאתה רצית. תודה רבה. חבר הכנסת כץ, תודה. חבר הכנסת אופיר כץ, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה, מספיק, תודה רבה. בבקשה. ראש הממשלה, בבקשה. חבר הכנסת אופיר כץ, אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. חברת הכנסת מאי גולן, אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. חבר הכנסת גולן, מספיק. אני רוצה לומר לחבריי ועמיתיי בשמאל, אתכם העובדות לא מעניינות. אצלכם בשמאל הכל פוליטי. הקורונה פוליטית, הכלכלה פוליטית, וגם ההפגנות פוליטיות. אני לא מדבר על ההפגנות של אלה שנפגעו בקורונה. אני נפגש איתם. אני נפגש עם המסעדנים. אני נפגש עם בעלי העסקים. אני נפגש עם רבים רבים, ואני שומע, אני קשוב למה שהם אומרים. אני מדבר על הפגנות אחרות, ההפגנות האחרות שמאורגנות על ידי ארגוני השמאל, ממומנות על ידי קרנות השמאל, ומקבלות תמיכה אדירה, חסרת פרופורציה, מתקשורת השמאל. תראו מה עושים פה, זה דבר מדהים. לוקחים רבע מנדט של השמאל ומציגים את זה כהפגנות של המונים. פייק ניוז בשידור חי. מה זה פייק ניוז בשידור חי? שבעה שידורים במהדורה אחת. ממוקדים ברחבי הארץ. והקריינים, השדרנים, ככה, בעיניים בורקות, אלה שדיווחו בבוקר בתוכניות הרדיו, משתתפים בערב בהפגנות עצמן. תקשורת מגויסת, תקשורת מגייסת. ואתם יודעים, אומרים לנו שההפגנות... הפגנות השמאל הן הפגנות ספונטניות. אלה ההפגנות הספונטניות
הכי מאורגנות שהיו אי פעם. חברת הכנסת שטרית. הפגנות זהו, ספונטניות זה הפעם הבאה. של השמאל. חברת הכנסת זנדברג, אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. חברת הכנסת זנדברג, מספיק, זה לא דו-שיח כאן. מספיק. אלה ההפגנות הספונטניות של השמאל הכי מאורגנות שהיו אי פעם. הפגנות ספונטניות שמאורגנות ממלונות פאר וממגדלי צמרת. הם גומרים לארגן את ההפגנה, הם הולכים לאכול ארוחת בוקר או ארוחת ערב או ארוחת צהריים במלון ולדורף אסטוריה ליד זה. חברת הכנסת מאי גולן, אני קורא אותך לסדר פעם שלישית, נא להוציא אותה בבקשה. חברת הכנסת זנדברג, האמיני לי, את הבאה בתור, תחסכי לנו את זה. אני מבקש לומר, חבר הכנסת להב הרצנו, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה, מספיק, תודה רבה. תודה רבה. חברת הכנסת גולן, נא לצאת, תודה רבה. בבקשה, אדוני ראש הממשלה, בבקשה. אני מבקש לומר דברים שאינם נוחים לאופוזיציה. אני ישבתי כאן ושמעתי את הדברים שאמרתם עליי, תשמעו את הדברים שאני אומר עליכם. במדינות רבות בעולם האופוזיציה מתגייסת למאבק בקורונה לצד הממשלה, אבל בישראל זה הפוך. זנדברג. בישראל זה הפוך. חברת הכנסת זנדברג. מספיק כבר. בבקשה, אדוני ראש הממשלה. במדינות רבות בעולם האופוזיציה מתגייסת למאבק בקורונה לצד הממשלה. בישראל זה הפוך. כשאנחנו נלחמים במחלה, טוב, השמאל נלחם בממשלה. אני קורא אותך לסדר פעם שלישית, נא להוציא אותה. חבל מאוד שככה זה נראה. רבותיי, הזמנתם את ראש הממשלה כדי לשמוע אותו, ואתם לא נותנים לו לומר משפט אחד רצוף. פשוט לא מכובד. תודה רבה, חברת הכנסת זנדברג, נא לצאת. נא לצאת, תודה רבה. אופוזיציה אחראית מבינה שמדובר כאן במגפה עולמית, מגפה שלא הייתה כדוגמתה במאה השנים האחרונות, ואפשר לנצח אותה רק כשעובדים יחד. אבל אצלנו, בהפגנות השמאל של האופוזיציה, הפגנות של, כן, של אנרכיסטים, הפגנות לא של אלה שבאמת נפגעו מהמגפה, לא של אלה שנפגעו בעסקים שמביאים אותם בכוח, מביאים כמה, כן? בהפגנות השמאל של האופוזיציה אין גבולות. יש שם את ביזוי סמלי המדינה, יש שם קריאות לרצח של ראש הממשלה ובני משפחתו, ולא פעם אחת, פעם אחת, פעמיים, יום, יומיים, בוקר, ערב, בלי סוף. ועוד דבר שראינו, כאילו זה לא מספיק, מיצגים מיניים, וולגריים, מבישים, נגד רעייתי, שפל המדרגה. אף אחד מכם לא יצא נגד זה. אתם לא מתביישים? מישהו מכם היה מקבל זאת אם היו עושים את זה לרעיות שלכם, לבני המשפחה שלכם? אף אחד מכם לא גינה את הדברים הגסים והבזויים הללו. לא מנהיגי השמאל, לפיד ועודה, לא אבירי זכויות האדם כביכול, לא ארגוני הנשים והארגונים הפמיניסטיים, כלום, מילה. ולמה לא מגנים? כי כשאנחנו נלחמים במחלה, השמאל נלחם בממשלה. בכל דרך, בכל אמצעי, וגם הבזוי ביותר. אגב, גם זה לא חדש. מתי בכלל נתתם לגיטימיות לראש ממשלה מהימין? אף פעם לא קיבלתם את הכרעת העם. אף פעם לא קיבלתם את בחירת העם. וזה מתחיל ב-77. וזה לא רק נגדי אישית. זה לא רק נגדי אישית. שטרית, אני קורא אותך לסדר פעם שלישית. נא להוציא אותה, בבקשה. נא לצאת, תודה רבה. תודה רבה. חבר הכנסת סובה, תודה. זה לא רק נגדי אישית. זה קודם כל נגד הציבור העצום שאני מייצג. אנחנו ראינו את ההתגייסות של השמאל והתקשורת לפני 15 שנה, בזמן תוכנית ההתנתקות. בהתנתקות הקטנתם מחאת ימין עצומה, והיום אתם מנפחים מחאת שמאל קטנה. בהתנתקות הפגינו מאות אלפים, היום זה בקושי רבע מנדט.
היום אני שומע שאתם מתלוננים, כולל היום מעל הבמה הזאת, שהמשטרה מגבילה אתכם, כביכול בהנחייתי. איזה שטויות. היום אתם מביאים כמה אוטובוסים שאתם רוצים להפגנות הללו. אז בהתנתקות עצרו מאות אוטובוסים, חסמו אותם בדרך להפגנות, לא נתנו להם בכלל להגיע. היום אתם מדברים על השתקה. היום התקשורת עושה כתבות על סילוני מים לפיזור הפגנות. איפה הייתה אותה תקשורת בהתנתקות כשפיזרו הפגנות בפרשים, בסוסים, בעלות? בהתנתקות כשמיעוט קטנטן, מיעוט קטנטן, חסם איזה כביש, היו עוצרים אותו מיד. היום נותנים למפגינים לשחק, לשתק שכונות שלמות. אז על איזה הגבלות אתם מדברים? על איזו פגיעה בדמוקרטיה אתם מדברים? אני כמובן לא מגביל שום הפגנה ליד מעון ראש הממשלה, לא מימין ולא משמאל, אבל אני רוצה להגיד לכם, חברי הכנסת, ותקשיבו לי טוב, יש מי שכן הגביל אותם, בית המשפט. בזמן הפגנת הימין, הפגנות הימין נגד תוכנית אוסלו, ליד רחוב בלפור, קבע בית המשפט את הדברים הבאים: נתונה לעותרים הזכות החוקתית לקיים אספה או הפגנה ליד ביתו של ראש הממשלה. זכות זו אינה מוחלטת. יש לאזן אותה עם זכות הפרטיות של ראש הממשלה, בני ביתו ושכניו. כן יש לאזנה משיקולים של שלום הציבור. אתם יודעים מי היה בראש ההרכב שקבע זאת? כבוד השופט אהרון ברק. הנה מה שעוד קבע השופט ברק בפסק הדין. ציטוט: 500 איש התכנסו מול מעונו של ראש הממשלה ברחוב עזה עד רחוב בן מימון. משך האספה יהיה מוגבל משבע וחצי בערב עד תשע, שעה וחצי. מערכת ההגברה תוגבל לאספה של 500 איש. זה אהרון ברק, מי שהיה לימים נשיא בית המשפט העליון. אז מה נשתנה מאז? זהו אותו בג"ץ, זוהי אותה משטרה, זה אותו מעון ראש ממשלה, זה אותו רחוב בלפור, זה אותם רחובות ליד, זה אותה כיכר פריז. מה נשתנה? אני אגיד לכם מה נשתנה. ראש הממשלה השתנה. מה שהיה אסור אז נגד ראש הממשלה מהשמאל, מותר היום נגד ראש הממשלה מהימין. חוק אחד לשמאל, חוק אחד לימין. צביעות, צביעות, צביעות. אז אני אומר לכם, חברי האופוזיציה, אל תתנסו על העם, אל תתיימרו לדבר בשם העם, אל תסיתו תוך כדי זה שאתם כביכול מגנים את ההסתה. חבר הכנסת לפיד, אני יכול להגיד לך, אל תבנה על הפגנות השמאל שלך, של איימן עודה ושל אהוד ברק. מעל הכל, אל תתפור חליפות. אבל אני רוצה להגיד לך מה שאמר חבר הכנסת עודה כאן, רשמתי את זה. הוא אומר ככה, הוא אומר, הוא קרא לעברי במליאה והוא אומר, אתה מחבל בשלום, המחבל זה אתה בעצמך. יאיר לפיד, השותף שלך להפגנות, קרא לראש ממשלת ישראל מחבל. התומך בטרור קרא לראש ממשלת ישראל מחבל. השותף שלך, יאיר לפיד, שהשתתף בוועידה עם חמאס בחודש שעבר, קרא לראש ממשלת ישראל מחבל. את וירוס הקורונה ננצח. את וירוס השנאה שלכם רק אתם יכולים לרפא. אז תפסיקו לתת גיבוי לקיצוניות, להסתה, לקריאות לרצח. תגנו אותן כאן ועכשיו. ואני אומר לכם בוודאות, ההסתה והקיצוניות לא יביאו אותנו, אתכם, לשום מקום, ואותנו כמדינה. הנגיף לא מבחין בין שמאל לימין. הנגיף לא מבחין בינינו. ננצח אותו רק אם נלך ביחד, וננצח אותו אם נגייס את כוח הרצון שלנו, כוח רצון כביר שמצוי בעם שלנו ובאזרחים שלנו, כדי להתגבר על המכשול, להתגבר על המיצר. ואני מאמין שאנחנו נתגבר על הקשיים. אני יודע את זה משום שהשבוע ראיתי שתי דוגמאות
מופלאות לכוח הרצון הזה. שלשום, אחרי שסיימתי דיון עם פרופסור גמזו ושר הבריאות והצוותים הרפואיים הנפלאים שלנו בבית החולים שיבא, ביקרתי לבקשתה ילדה בשם הילה. הילה היא נערה בת 14 וחצי מגבעת שמואל, שעוברת טיפולים נגד סרטן. נערה יפהפייה. היא עשתה סרטון שמראה כיצד היא מגלחת את שערות ראשה. היא רצתה שלנערות במצבה שצריכות לגלח את הראש יהיה את האומץ ואת הכוחות שהיא גילתה לעשות את המעשה הזה. נערה מדהימה. ואתמול בפיקוד העורף פגשתי צעיר נוסף עם כוח רצון אדיר. לפני יותר משנה פנה אליי נער עיוור בשם דניאל. הוא חובב מכוניות, והוא ביקש ממני לבוא ולשבת במכונית של ראש הממשלה. הוא בא, נכנסנו למכונית, ישבתי לידו. שאלתי אותו, דניאל, מה החלום שלך? והוא אמר לי, החלום שלי שיהיו לי חברים ושאני אתגייס לצה"ל. ואתמול בפיקוד העורף ראיתי את דניאל לבוש מדי צה"ל, מוקף בחבריו החיילים. הוא אמר לי, הגשמתי את החלום שלי והיום אני משמש דוגמה לאחרים. הוא הצדיע לי ואני הצדעתי לו. אני מקווה בשם כולכם, זאת הרוח הישראלית, זאת הרוח שלנו. ובזכות הרוח הזאת, ולא בדברים האחרים ששמעתי כאן היום ושאני שומע שם בכיכרות, בזכות הרוח הזאת, אני מאמין שיחד ננצח. תודה רבה לכם. תודה רבה לראש הממשלה. אני מזמין את טוב, הדברים של ראש הממשלה, נאום, האמת, מעניין, המון נקודות שאנחנו נעסוק בהן. חייבים הפסקת פרסומות קצרה, נחזור, סיכום של דברים ונקודות חשובות בנאום הזה, פרסומות. טוב, ארי, ראינו את ראש הממשלה נתניהו, כרגע יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד נואם במליאה, אנחנו נראה חלק מהדברים שלו, בואו נעבור למליאה. להם בשבועות האחרונים, הם יפטרו אותך בגלל סיבה פשוטה בהרבה, כי אתה עושה עבודה לא טובה. הם יפטרו אותך כי אתה עושה עבודה לא טובה. פעם עשית, אגב, אתה כבר לא. חבר הכנסת קרעי, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. חברת הכנסת ברק, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. הם יפטרו אותך בגלל הכלכלה, הם יפטרו אותך בגלל שהם לא יכולים לסבול מה שאתה מעולה לחיים הפוליטיים בישראל. הם יפטרו אותך כי צעירים בני 30 לא רוצים לחזור לגור אצל ההורים. יש איזה נקודה שהשיווק נעצר. ואפילו אלוף העולם בשיווק, ואתה אלוף העולם בשיווק, לא ניקח את זה ממך. אתה אלוף לא יכול למכור לאנשים חולים שהם בריאים. לא יכול לשכנע מובטלים שיש להם עבודה. לא יכול לגרום לאנשים שאין להם כסף לחשוב שיש להם כסף. אין להם כי נכשלת. חבר הכנסת קרעי, נכשלת בטיפול במחלה, נכשלת בטיפול בכלכלה, נכשלת בטיפול באבטלה. יש איזה צדק פואטי במה שקורה עכשיו, כי אתה אוכל את מה שאתה בישלת. שנים אמרת לנו, תדעו, ההצלחה הישראלית זה לא הפקידים, זה לא המשפטנים, זה לא אנשי העסקים, זה לא הכלכלנים, זה רק אני. תסתכלו עליי, אני לבד, אין לי צוות, לאף אחד חוץ ממני לא מגיע קרדיט, אני מנהל את המערכת, ההצלחה היא רק שלי, אני. אז עכשיו הכישלון הוא רק שלך. זה לא הפקידים,
זה לא המשפטנים, זה לא המגזר העסקי, זה לא המפגינים, זה לא אף אחד מהגורמים שאתה מנסה בהיסטריה לזרוק עליהם את האשמה. זה אתה, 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 אתה ואתה. אתה עומד בראש המערכת, אתה אמור היית לנהל את המשבר הזה, הכישלון הוא שלך. הבעיה הכי גדולה שלך היא שמהמשבר הזה אי אפשר להיחלץ בדיבורים. בפעם הראשונה מזה שנים יש לנו למה להשוות. המגפה אותה מגפה בכל העולם. הבעיות הכלכליות אותן בעיות כלכליות בכל העולם. ואין שום הבדל, אז אנחנו יכולים להשוות נתונים. ואנחנו יכולים להשוות ביצועים. בכל מדד השוואתי, תחלואה, אבטלה, גירעון, סגירת עסקים, אנחנו בתחתית של התחתית של הטבלה. מחוץ ליבשת אמריקה יש רק שלוש מדינות אדומות. אמן, דרום אפריקה וישראל. אחוזי האבטלה מהגבוהים בעולם, הגירעון מהגרועים בעולם, אחוז סגירת העסקים מקום ראשון בעולם. בכל דרך שבה אנחנו בוחנים נתונים וביצועים, נכשלת בתפקידך. אנחנו רואים מה עשו ראשי מדינות אחרים. בניו זילנד, בגרמניה, בדנמרק, בדרום קוריאה, בטיואן, ביוון. בכל המקומות האלה ראשי המדינות הלכו לעבוד והשיגו תוצאות טובות יותר ממך. אנחנו עוד נלמד את המודלים של המנהיגות שיצרה התקופה הזו בחיי העולם. עבדו, צנוע, חסכני, מדויק. אמרו לציבור את האמת. כשהם עשו טעויות, הם הודו בהם מיד ותקנו מהר, נתנו ודאות, נתנו לוחות זמנים. הצליחו להפוך את הציבור לשותף שלהם. הם התרכזו רק בזה. רק בטיפול במשבר, שום דבר אחר לא עניין אותם. ואתה בזמן הזה, הקמת ממשלה מנופחת ומנותקת של 36 שרים ו-16 סגני שרים, הלכת לוועדת הכספים ושיגעת אותה כדי לקבל הטבות מס במיליון שקל, בזבזת חודשים קריטיים במסיבות עיתונאים שבהם סיפרת לכולם כמה אתה מדהים. כמו רוב אזרחי ישראל, גם אני הסתכלתי עליך ושאלתי את עצמי, מה קרה לך? מה קרה לאיש המוכשר שפעם היה מטפל במשבר הזה אחרת לגמרי? אני מניח שהתשובה מורכבת. אתה אדם מורכב, המציאות מורכבת, אבל יש גם אמת פשוטה. אתה יותר מדי זמן בשלטון. המשבר הזה בא לכולנו בזמן רע, אבל לך הוא בא בזמן רע במיוחד. אחרי 14 שנה שאתה ראש ממשלה, בשיא העייפות, בתוך מלחמה משפטית על חייך, בדיוק שהדמוקרטיה נראית לך כמו איזה טוב, משהו. טוב, אלה חלק מהדברים של יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד. בוא נדבר קצת על שני הנאומים. טוב, יאיר לפיד, אתה יודע, התקפות הרגילות, אותם אמירות, מדבר על ההבטלה, מדבר על התמודדות הממשלה במשבר. בוא נדבר על ראש הממשלה נתניהו כמה מילים, נדבר גם לאחר המבזק, נרחיב עוד קצת בנושא, אבל הוא פותח בתנחומים לעם בלבנון, על באמת האירוע הקשה שקרה שם. אמירה אחת שככה תפסה אותי, אפילו שתי אמירות. אחד, המחאות הם לא נגדי, הם נגד הציבור שאני מייצג, שזו אמירה אחת. והשנייה, הוא פונה ליאיר לפיד ואומר לו, אל תבנה על ההפגנות שלך, של עודה ושל ברק. הוא קושר אותם ביחד, את שלושתם, שלושת ה... בוא נגיד, אישויות פוליטיות האלה, הוא קושר אותם ביחד. זה לא סתם, יש פה אמירה מעבר לזה, הוא הופך אותם לשותפים, הוא גם אומר ללפיד, השותף שלך קרא לראש הממשלה מחבל. אז תראי, נתניהו בעצם קיבל הרמה להנחתה ממרץ שבעצם יזמה את הדיון. מרץ, אנחנו מבינים את המיקום שלה בטבלה, והוא בא למשחק, אם תרצים, משחק ליגה קליל, מעביר אותו באופן נחמד, כזה יש קצת אימותים, קצת פאולים, קצת איזה, אבל לא מעבר לזה, ובעצם מעביר את כל המסרים שרוצה ראש הממשלה ויש לו על הבמה הזו, וזה בין היתר מה שאמרת, שזה צריך לומר, בסך הכל משקף את מה שאנחנו רואים בהפגנות, שאנחנו רואים שם גם חיבור של עודה, ועם כל יתר האחרים. נכון, הוא נכח, ונדמה לי הדובר שלו גם ממובילי האירוע הזה. אז נתניהו בסך הכל לוקח את הרמה של מרץ, מחזיר, מסמן את הכללים, מי לנו, מי לצרינו, וממשיך הלאה.
הוא מתייחס לתמר זנדברג, הוא אומר לה, את לא תביני מה שאני מתכוון להדגיד עכשיו, והוא מדבר גם על המחאות, הוא אומר, ההפגנות הספונטניות הכי מאורגנות שיש, הפגנות ספונטניות שמאורגנות במלונות פאר ובמגדלי צמרת, הוא גם מתייחס לאותה פגישה במלון וולדורף היסטוריה, דברים שריקלין חשף, הוא מתייחס לכל הדבר הזה, הוא בעצם אומר למפגינים, חבר'ה, עובדים עליכם, מארגני המחאה הזאת יושבים במלונות פאר, ואתם בשטח משחקים את המשחק הזה בשביל כל האימות הפוליטי הזה בין האופוזיציה לקואליציה, ובעצם, אתה יודע, אנחנו תמיד באווירת בחירות. בעצם הוא אומר, הנה, זה, ככה אתם מנהלים את הבחירות, זה מצטרף גם להצעת חוק בעניין הצוללות, זה הכל מתקשר לאותו עניין. אז כן, אני אגיד את זה מזווית אחרת, אז כאילו זה בעצם נתניהו ממשיך במקרה הזה לייצג את הקול המושתק, את הקול של הימין בעניין הזה, ובמקרה הזה היה ריקלין שהביא סקופ שלא קיבל. נכון, בוא נמשיך על הדברים של ראש הממשלה נתניהו, אני רוצה ככה קטע קטן מהנאום שלו, הוא אומר ככה, אל תתנסו על העם, אל תתיימרו לדבר בשם העם, חבר הכנסת לפיד, אל תבנה על הפגנות השמאל שלך, של איימן עודה ואהרון ברק, אל תתפור חליפות. איימן עודה אמר פה במליאה היום שאני מחבל. השותף שלך קורא לי מחבל. התומך בטרור קורא לראש הממשלה מחבל. אותו שותף שהשתתף בוועידה עם חמאס בחודש שעבר. את וירוס הקורונה ננצח. את וירוס השנאה שלכם רק אתם יכולים לרפא. תפסיקו לתת גיבוי לקיצוניות, להסתה, לקריאות לרצח. תגנו אותם כאן ועכשיו. הוא מתייחס גם לאמירות נגד רעייתו, והוא אומר, ארגוני אנשים לא יוצאים נגד זה. וזו אמירה חשובה, כי ראינו את המיצגים המזעזעים באותה מחאות. באמת, קודם כל זה הטרדה מינית, אבל זה מבזה. ואתה יודע, אישה שלא מגנים עליה כי היא לא מאשרת קו, היא לא במחנה הנכון. כן, נכון, זה כאילו, לא נעים לי להיות בקטע הזה שמחבא עכשיו את השידור כזה, אתה יודעת, נשאל לאחור וכזה, טוב, נו, בסדר, אנחנו מכירים, ראינו, אנחנו יודעים, אלה מה שאנחנו חווים, זה מה שאנחנו חווים פה, וצריך לומר, זאת אומרת, מבחינת נתניהו פה, שוב, כמו שאמרנו קודם, הוא כאילו בעצם קבל את הבמה בעקבות ההחתמה של מרץ על 40 חתימות שמאלצים אותו להגיע לדיון הזה, והוא, אם תרצי, בעצם, כמו שתיארת גם עכשיו, שם את הדברים, את יודעת, יש הרבה אנשים שאולי לפעמים מרוב כמויות המידע ושיטפון המידע פה, אז קצת אולי נוטים להתבלבל בין האירועים, בא נתניהו, מחלק שוב את הסיפור, מדגיש את הדברים של מה עושה צד אחד, מה קורה בצד השני, בעצם מחדד את כל הנקודות שאולי, את יודעת, יש מיני שמנסה לטשטש, ובצדק רב, כלומר, אם תרצי, אני חושב שגם, בטח בציבור שלו, אפילו יש ביקורת על זה שהוא עדיין רך מדי ולא שם את כל מה שיש לו לומר בעניין הזה. כן. אבל בסדר, אנחנו עוד לא בבחירות, ולכן זה קצת כנראה מחכה. אגב, צריך לומר, האמירות האלה מאוד חשובות, מחכים לשמוע את מוצא פיו של ראש הממשלה, כי אתה שומע כל מיני אמירות, אתה שומע אמירות לגבי התנהלות המשבר, ואתה לא שומע את ראש הממשלה, וזה חסר. קצת תגובות מהצופים שלנו בפייסבוק לייב. אסנת רז כותבת, להעיף אותה מהעולם, חצופים חסרי בושה, היא מתכוונת לאותם קריאות ביניים והצעקות. בהתחלה לא נתנו לראש הממשלה לדבר, זה היו צעקות, ופשוט לא נתנו לו לדבר. גם באיזשהו שלב, יושב ראש הכנסת אומר, יריב לוין אומר, קראתם לו פה לדבר, הבאתם דיון חתימות, הם לא נותנים לו לדבר. אז באמת, היא יותר ליריב לוין היא מבקשת. כן, יהודית רבי שכותבת בגן ילדים יש יותר כבוד זה לזה, ואליהו מורדן שכותב ממש גנון. ויש פה גם את, כן, את רוצה שאני אזור קצת בקריינות, אז כן, אז יש פה גם את מזל ארזואן. טוב, אם אין עליך ביבי, אבל המשך קשה להם לשמוע את האמת, וזה גם נכון. אבל בסדר, זה שני הצדדים תמיד קשה לשמוע את האמת. כן, צביע חני, אתה צודק לגמרי, הם לא מגנים את מה שרשמו לשרה על בלונים מגילים, זה אותו מיצג שראינו, לא רוצה לחזור על התיאור, דיברתי על התיאור הזה ביומיים האחרונים, גם ראיינתי את חברת הכנסת מרב מיכאלי ושאלתי אותה על זה, היא טענה שהיא לא ראתה, אבל היא גינתה את המיצג, אז לפחות את זה ניתן לה, אבל אתה יודע, הם כן, הם רואים הכל חוץ מהדברים האלה, שזה, הם לא רואים אלימות, הם לא רואים. כן, נו, וגם המשפט שהיא אמרה לך שהיא גינתה, אז אחת איפה היא גינתה, שתיים, הרי אפשר לגנות בהודעה, ושאת יודעת, שהיא שלחה הודעה למישהו ולא קרה עם זה כלום. כן. לא יודע, תראי, דיברת קודם כאן על השנאה ועל כל הדבר הזה, תראי, אני פגשתי לפני שבוע, נדמה לי, את ג'ודי ניר מוזס שלום, והיא פעם הייתה, באמת, מסמלי ישראל הראשונה שבאו ועשו תהליך מדהים בתוך הליכוד, והתערבבו בישראל השנייה, והפכו להיות חלק ממנה, ודיברו באותו שפה ובגובה העיניים,
חיים וחוו את אותה תרבות, ולא יודע, את יודעת, לפעמים כנראה ככה דברים אישיים גורמים לאנשים להתנתק ממקומות מסוימים, וגם, ואנחנו רואים עכשיו את כל ה... אולי אג'נדת רק לא ביבי, אני לא יודעת. נכון, ואנחנו רואים את כל הגל הזה שקורה. אז חברים, חבל, חבל, ונגיד ג'ודי, כאילו, הרבה יותר יפה לך ככה מחוברת לישראל השנייה וכל הדבר הזה, ובכלל לכולם הרבה יותר יפה. אפרופו אבישי שתיארת את ה... אופן שבו הוא מגיב לכל האלימות לכל המשמיצים, ולכל המשמיצים כן. מהצד של המפגיעים. תשמע, אני רוצה להתייחס לזווית הפוליטית בעניין הזה. תראה, אנחנו באיזושהי אווירת בחירות, אנחנו עוד לא יודעים אם כן יעבור תקציב או לא יעבור תקציב, ויש לנו עוד משהו כמו שבועיים, 25 לאוגוסט, אנחנו נדע אם עובר התקציב, חד שנתי, דו שנתי, כרגע זה עדיין באימות בין הליכוד לכחול לבן. טוב, אוקיי, קוטעים אותי ואומרים לי לחזור למליאה, כי נתניהו, שראש הממשלה נתניהו, אז בואו נחזור למליאה. את יכולתו לחדור לעומקם של דברים. ואני שאלתי אותו שאלה, חבר הכנסת לפיד. שאלתי את אבי, פרופסור בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה, שאלה, אבא, מה צריך אדם שיהיה לו תנאי הכרחי כדי שהוא יוכל להיות ראש ממשלה בישראל? והוא אמר, הוא השיב לי את הדברים הבאים. הוא השיב לי בשאלה. הוא אמר, מה אתה חושב? ואני אמרתי, צריך שלאדם יהיה כיוון ברור של מדיניות, שהוא רוצה להוביל את השינויים אליהם, שיהיה לו גם את היכולת לדבוק במטרה, לנווט אליה, וגם את הגמישות לזוז בציר, אבל להיכוון למטרה. והוא אמר לי, זה נכון תמיד. זה נכון לנשיא אוניברסיטה, זה נכון למנהל בית ספר, לבעל עסק, למפקד צבאי, זה נכון לכולם. זה לא מה שחיוני שיהיה לראש ממשלה בישראל. ושאלתי אותו, ובכן, מה חיוני? והוא אמר לי מילה אחת שהדהימה אותי. הדהימה אותי. הוא אמר, מה שחיוני לראש ממשלה בישראל שיהיה לו זה... השכלה. אם אין לו השכלה עמוקה ורחבה, הוא יהיה עבד של הפקידים והסובבים אותו. יאיר לפיד, אני מביא את זה לתשומת לבך. היית כתב במחנה, היום אתה צייצן המחנה, יש עוד כמה דברים שאתה צריך לעשות באמצע כדי להיות ראש ממשלה. תודה, בלי מחיאות כפיים בבקשה, חבר הכנסת לפיד. תודה רבה, מספיק, תודה רבה, חבר הכנסת לפיד, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, אדם עם ניסיון כמו שלך, לעמוד מול כל הבניין הזה ולהבהיר להם באופן כל כך מוחלט שלחצתי אותך, הייתי מצפה ליותר. לעלות הנה ולהגיד, לתקוף אותי אישית אחרי הנאום הזה, זה כמו להודיע, חבר'ה, תיזהרו, הוא אכן מועמד לגיטימי לראשות הממשלה, אנחנו צריכים למצוא דברים להגיד נגדו. ואני אגיד לך משהו, שאם כבר אביך דיבר איתך ונתן לך הצעות איך להיות ראש ממשלה, אולי כדאי שהוא היה נותן לך את ההצעה הבאה. תכבד את האנשים סביבך. חברות וחברי הכנסת, מספיק עם המחיאות כפיים. אנחנו עוברים, אם כן, להצבעה על הודעת ראש הממשלה, כפי שנמסרה על ידו כאן בדיון. אני חוזר, מי שבעד לאשר את ההודעה מצביע. טוב, ראש הממשלה חוזר, שראש האופוזיציה מגיב לו, עכשיו יש כהצבעה, מיד נראה, נדע גם מה התוצאות בהצבעה הזו, אתה יודע, בעניין הממשלה הזאת והכישלון במשבר הקורונה, בוא נגיד שאני די צופה את התוצאות, אבל אנחנו תכף נתעדכן. רציתי לומר ככה, על כחול לבן. בכלל, על היחסים עם הליכוד, וכל אווירות הבחירות הזאת, ואנחנו לא יודעים לאן זה הולך, אבל נתניהו כבר מתחיל לחבר את עודה ללפיד, כי זה ברור שאם אנחנו עכשיו יוצאים לבחירות, נגיד תסריט יוצאים לבחירות, ברור עם מי לפיד ינסה להקים ממשלה, כן? אנחנו מבינים את מערך הכוחות, הרשימה המשותפת הופכת להיות שחקן רלוונטי בתוך הממשלה, או תמיכה מבחוץ, זה היינו הך. ואתמול מתפרסם בגלובס הכותרת הבאה, היועץ המשפטי עשוי לעצור את חלוקת הכסף אם לא יאושר התקציב. כלומר, היועץ המשפטי התערב בין
בעניין התקציב, בעניין הפוליטי הזה שכרגע מתנהל. אנחנו אגב תוך כדי רואים את ראש הממשלה לדעתי יורד פה, ההצבעה הסתיימה. וכן, ראש הממשלה יורד מהמליאה ללשכה שלו. ראש הממשלה, ראש הממשלה, אתה רוצה לומר משהו? שלום, שלום. טוב, אז ראינו את ראש הממשלה על הדברים, ביקשנו להתייחס, אולי נקבל התייחסות, לכו תדעו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות וכל הקרחשות פה מיד נחזור. חזרנו עם חבר הכנסת אלכס קושנר, ישראל ביתנו, שלום. שלום וברכה. מה העניינים? אתה יכול להגיד לי מה קורה היום במליאה? אתה היית שם? כן, אני הייתי שם. אני שמעתי בעיקר את ראש הממשלה, שמדבר על עצמו ואוהב את עצמו, והוא כל כך אוהב את עצמו, שעוד מאותו יקים פה מדינה שנקראת מדינת נתניהו ולא מדינת ישראל. נתניהם בוחרים בו. והוא כל כך מושלם. שהוא פשוט לא שם לב שיש גם אנשים שאיבדו את העבודה וחלק מהם גם אפילו מתאבדים. אז תדעת, אני לא אומר שהכל רע, אבל אני אומר גם, נראה לי שאתה אומר שהכל רע. לא, אבל אני אומר גם שלפעמים צריך להוריד את המשקפיים, להסתכל רגע למציאות בעיניים, להבין שיש פה בעיה ולנסות לפתור אותה, וזה לצערי ראש הממשלה לא עושה. יכול להיות שהוא אומר שחברתם לשמאל? קודם כל הוא אומר את זה כבר הרבה מאוד זמן. הרי מה מנסה לעשות נתניהו? כל מי שנגדו הוא שמאל. אז הנה אני פה יושב. לא, תראה, מה זה נגדו? יערה, בן אדם, תקשיב. לא, אני אשאל שאלה ותענה ואני אתן לך את הזמן להשיב. מה זה נגדו? אם אתם כרגע עכשיו, אם חלילה נצא לבחירות, בסדר? או אם תנסו אתם להקים פה ממשלה חלופית, עם מי אתם תשתפו פעולה? עם הרשימה המשותפת, עם יאיר לפיד? הנה, עוד פעם. הנחה שהיא פשוט לא נכונה. למה, הם לא יצביעו מבחוץ? אנחנו אמרנו שאנחנו מוכנים להקים ממשלה עם הליכוד. ממשלה, שברגע שתענה לדרישות שלנו, אנחנו נקים אותה. הבעיה היא שראש הממשלה הזה לא מוכן, לכן אנחנו מקווים שבליכוד יהיה... הדרישות שלכם עולות על משבר הקורונה. לא נכון. אז אני אומר לך שברגע שיהיה ראש ממשלה שיקבל את הדרישות שלנו, וכנראה זה לא ראש ממשלה הזה, אנחנו נוכל להקים כאן ממשלה. אבל כשראש הממשלה עומד על הדוכן הכנסת ומספר על ההפגנות הקשות שהיו בתקופת ההתנתקות, ושהמשטרה טיפלה ביד קשה, נכון. זה נכון מאוד. אבל יש רק דבר אחד שהוא שוכח להגיד. כן. אחד, הוא הצביע בעד ההתנתקות, ושתיים, הוא היה שר בממשלה בזמן ההתנתקות. הוא הצביע בממשלה נגד ההתנתקות, אבל... לא משנה, הוא הצביע בעד ההתנתקות. לכן האיש הזה, דבר אחרון שיכול להגיד על עצמו, שהוא איש ימין. הוא אופורטוניסט, נקודה. הוא אופורטוניסט, כלומר, כל מה שהוא מנהל עכשיו, כל מה שאנחנו רואים במדיניות הזאת, בכלל, כל שינוי המדיניות הזאת, הרי לפני עשור דיברנו על מסירת שטחים, אנחנו מדברים על החלת ריבונות, זה עשה אופורטוניסט שהוא לא ימין מבחינתך. כן, האופורטוניסט הזה רק מדבר. הוא עושה. לא, מה עושה? הוא עושה. מה עושה? יש פה עלייה בהתיישבות ביהודה ושומרון. סליחה. אף אחד כבר לא מדבר על מסירת שטחים. מדבר במשבר הקורונה. כלכלה ימנית, שוק חופשי. כן. תקשיב. קודם כל, אנחנו מאוד רחוקים משוק חופשי. אנחנו מתקדמים בצעדים גדולים. אנחנו לא. אם תיכנסי לסופר ותתחיל להפוך את האריזות, תראי שהכל נשלט על ידי 5 מונופולים. ראש הממשלה נמצא בשלטון כבר 14 שנה, לא טיפל בזה. זה דבר אחד. תצאו נגד המונופולים? אנחנו יוצאים נגד המונופולים כל הזמן. זה דבר אחד. דבר נוסף, הריבונות, בינתיים רק מדבר עליה. ועוד דבר, היחיד שקידם בנייה ביהודה ושומרון היה אביגדור ליברמן, שהיה שר ביטחון. ואלה עובדות. אלה לא סיסמאות של נתניהו שהוא ככה מפיץ אותם בכל מקום. ליברמן היה שר ביטחון תקופה קצרה. ראש הממשלה נתניהו, בעשור הזה, יש עלייה במספר המתיישבים ביהודה ושומרון. צודקת ב-100%. ליברמן היה שר ביטחון תקופה קצרה ובנה בהתנחלויות יותר מאשר ראש הממשלה בכל התקופה הזאת. אם אתה תוכל להביא יכולה... לי נתונים, אני אשמח, כי אני מכירה נתונים אני לא צריך, אחרים. את לא צריכה אותי, כן. את יכולה להיכנס לגוגל ולראות. טוב, אז עכשיו אני רוצה להביא ממך. 25 לאוגוסט מתקרב. אנחנו להערכתך מתקרבים לבחירות, או שאתה רואה קונסטלציה אחרת אולי? הקמה ממשלה אחרת? תשמעי, אני רואה את ראש הממשלה דוהר לבחירות. כי אם הוא לא היה דוהר לבחירות, הוא היה מנסה לעשות משהו כדי לעצור את הרכבת הזאת. אז אני לא רואה גם שום התקרבות בין ראש הממשלה לעותק הרזרבי שלו בנושא התקציב. ואני גם לא רואה שום ניסיון חקיקה של לדחות את ה-25 באוגוסט. מכאן אני מסיק שתי מסקנות. או שראש הממשלה מנסה... הוא מאמין כלכלית, הוא צריך תקציב חד-שנתי. יכול להאמין במה שהוא רוצה. כן. העניין הוא שהאמונות שלו לא קשורות למציאות. למה? אני אסביר לך, אני אסביר לך. יש כלכלן יותר גדול בפוליטיקה הישראלית מראש הממשלה נתניהו? אני לא יודע אם קראת היום את כלכליסט. כן. לא, אני לא קראת כלכליסט. אז הנה אני אספר לך. אז הנה אני אספר לך.
שהייתה שם כתבה מאוד מעניינת, שבעצם מפריחה את כל התזה הזאת של מר כלכלה. כן. ישבו פשוט בין כל ראשי הממשלה את קצב הצמיחה בכלכלה. כן. והראו שאצל נתניהו הוא הכי נמוך. אבל אז אתה יודע מה משעשע אותי באמירה הזאת? תשמע, אני אגיד לך משפט, אני אגיד לך מה משעשע אותי. שכולם אומרים, הגענו למשבר הזה אחרי עשור מאוד טוב בכלכלה, מדינת ישראל הגיעה למשבר הזה עם כלכלה מאוד טובה. מי אומר את זה? מי אומר את זה? אפילו בשמאל אני שומעת את זה. לא יודע, אני לא שמעתי. ואתם כל הזמן אומרים, הכלכלה לא טובה, הכלכלה לא טובה. מי שאומר את זה? אבל גם הציבור שצופה בך עכשיו, יש לו עיניים, יש לו אוזניים ויש לו הבנה. הוא רואה שהכלכלה הישראלית הגיעה למשבר הזה במצב מצוין. הציבור הזה, כן. יש לו עיניים ויש לו הבנה. כן. והציבור הזה, לעומת נתניה, כן. כל יום הולך לסופר. כן. וכשהוא נכנס לסופר, הוא רואה את מחירי המזון שעלו בעשור האחרון בעשרות אחוזים. הוא הולך לקנות דירה, הוא רואה שהדירות עלו בעשרות אחוזים. על איזה כלכלה את מדברת, יערה? הבן אדם הזה, תקשיבי, הבן אדם הזה... אני מכירה ציבור שרואה שיש תחרות חופשית, מחירי הטיסות ירדו... איפה תחרות חופשית? אני אומר לך, בואי ביחד לסופר. אני מציע לך, אני ואת, עושים סיור בסופרמרקט, מתחילים... שמיים פתוחים והורדת מחירי הטיסות. בסדר, יופי. הורדת הבירוקרטיה. איזה בירוקרטיה? הוא בעצמו לפני יומיים, עמד פה במליאת הכנסת, התלונן על הדמוקרטיה שהוא עצמו בנה. על מה את מדברת, יערה? טוב. תקשיבי, זה יפה וטוב. לדקלם את הסיסמאות זה לא סיסמאות, של, זה עובדות. של נתניהו. זה לא עובדות. זה... אני מוכן לשבת איתך עם המספרים. אני יודע שאתה לא רגיל לעיתונאים שיש להם אג'נדת ימין. לא, זה, לא, בסדר, זה בסדר שאתה תקשיב. לא רגיל. בואי זה... נגלה לחסות, גם כן. יש אג'נדת ימין. כן, ואגב, אוקיי. ואגב, ראש הממשלה הוא לא אויב שלי. כן. הוא יריב פוליטי שלי, כן. ואני לא מסכים חשובה. איתו בהרבה מאוד נקודות. כן. לא מסכים איתו. למה אתם לא יוצאים נגד האלימות ונגד מה שקורה? א', כן, אני אמרתי את זה אצלך בתוכנית ולא רק אני. כולנו אמרנו את זה. שאנחנו נגד האלימות. אגב, מכל הצדדים. ואגב, האמירה הזאת של איימן עודה לגבי ראש הממשלה, זו אמירה אומללה של איש אומלל. אני אומר לך, ראש הממשלה הוא לא יריב שלי, אבל, סליחה, הוא לא אויב שלי, אבל הוא יריב פוליטי שלי. ויש לנו הרבה מאוד אי הסכמות. ואגב, אני ימין הרבה יותר ממנו. זה אני יכול להבטיח לך. טוב. אלכס קושניר, ישראל ביתנו, תודה. לסיכום, בחירות או לא בחירות? מה אתה אומר? זה תלוי באיש שיושב שם, לא בי. לא, תן לנו. אני לא יודע, איך שזה נראה, אנחנו הולכים לבחירות. אוקיי. אתם רוצים בחירות? תשמעי, אנחנו רוצים לייצב את הכלכלה ולדאוג לאזרחים, לבריאות שלהם. בשביל זה, בחירות זה לא הפתרון. לכן אנחנו כמובן לא רוצים בחירות. אני חושב שזו התאבדות המונית הדבר הזה, אבל ראש הממשלה לוקח אותנו לשם. אלכס קושניר, ישראל ביתנו, תודה. תודה רבה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, חבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד מצטרף אלינו. שלום, חבר הכנסת דיין, מה נשמע? שלום, שלום. התייחסותך לדברים של ראש הממשלה במליאה, ראית את הדברים? כן, נאום טוב, לא רק כרגיל טוב, אלא טוב לגופו של עניין. בסוף גם הקיצה מושחזת ליאיר לפיד, כי זה המצב היום. תחזור על הקיצה, כי לא, אולי לא כולם מכירים. על המפלגה הוא אמר שהוא דיבר עם אבא שלו פעם, תייעץ איתו, שאל אותו, מה ראש הממשלה צריך לדעת? אז אבא שלו אמר לו, מה אתה חושב? אז הוא אמר, אופק, מדיניות, לדעת לאן ללכת, עקשנות וזה. אבא שלו אמר לו, צריך דבר אחד קודם כל, כי את מה שאמרת, צריך לכל תפקיד, למנהל בית ספר, צריך השכלה. הבנת את העניין, אז... בקיצור, יאיר לפיד, הבנו אותך, אבל יש לך עוד מה ללמוד. תגיד, חבר הכנסת דיין, אנחנו הולכים לבחירות? אני לא יודע, אני מאוד מקווה שלא. אף אחד לא יודע, אני לא מקבל תשובות. מה לעשות? אני שואל את כולם, אף אחד לא עונה לי. זה מראה שאנשים ישרים. כן. אני לא יודע. אני מאוד מקווה, אני אומר ישירות שלא, אני חושב שזה רע לעם ישראל היום. דרך אגב, לליכוד, כולם עושים כל החשבונות והסקרים עליהם. לא מאיימים על הליכוד בבחירות, זה דבר ידוע. אתה לא מתרשם מהעלייה במנדט וחצי, ראיתי השבוע סקר של עלייה קצת של הליכוד. תראי, הסקרים מראים ככה איזשהו ככה מגמה. עכשיו, אנשים קשה להם היום, יש אי ודאות גדולה, אז מטבע הדברים אתה יורד מדם סנט בסקרים, אבל בחירות זה דבר אחר. ואת זה למדנו כבר קודם, על הליכוד לא מאיימים בבחירות, כי גם כשאנחנו יורדים יש לנו פער גדול ממשחרנו. כן. אני רוצה לשאול אותך על ועדת חינוך. היום היה תקרית קצת, אפשר להגיד, לא נעימה בוועדת חינוך. לא תקרית, היה שום כלום על כלום. מה שקרה... תראה, אז בוא נסביר. היו צריכים להגיע נציגי משרד החינוך,
השר גלנט קבע ישיבה במשרד החינוך, ואז ככה הנציגים לא הגיעו, למרות ש... לא, השר גלנט אמר מראש, מראש לפני יומיים וזה, שהוא לא יוכל לעמוד בכך, רק התחלף לו מנכ״ל. משרד חינוך צריך לבוא לכנסת עם תוכנית, גם אם יש פערים, להגיד מה הפערים ומה הבעיות וכו'. ולדעתי פשוט עוד לא מוכנים, כי זה הכל ככה נעשה ברגע האחרון. כרגע יש מנכ״ל חדש. חן אמר לו כמובן שהאופוזיציה וגם האופוזיציה בתוך הקואליציה, קרי כחול לבן, לא אהבו את זה. ובזבזו, אני אחרי שעה שדיברו כל אחד על כמה זה לא בסדר, אמרתי, תשמעו חבר'ה, אתם מתכוונים לדבר על הנושא עצמו, אז בואו נדבר על הנושא עצמו. אני בכלל, אני, הימים האחרונים בכנסת הביא אותי לשתי מסקנות לא מפתיעות. אחת, מי שיכול שיעשה. אין לך מה לעשות, אל תדבר, תסתום את הפה, אל תכניס מקלות בגלגלים. טוב, זה אפשר לתת, לתת לכל אדם. אבל הנה, אני השבוע הגשתי בנושא חשבון חמש הצעות חוק. מהם אחת לבתי הלוחם, סוף סוף המדינה בתי הלוחם ולא נכי צה"ל. ודבר שני, שלוש לגבי אלמנות צה"ל והכרה. יש היום איזה מין חוק מצחיק, כשאתה יתום צה"ל, אז אתה בגיל 30 זה פג לך. כן. ולא חשוב, נכון. דברים שמעשית אפשר יהיה לעשות, כן. ועוד הצעה אחת, עוד יותר מעניינת, אבל היא עוד סודית. ודבר שני... סודית. כן. אני רוצה אבל רגע, לשנייה, לפני הצעת חוק, אני רוצה לשאול אותך שוב על ועדת החינוך, כי רם שפע, יושב ראש הוועדה, מכחול לבן מוציא הודעות, עוד פעם נגד הקואליציה, נגד מה שקורה. אז מה, זה עוד עניין? עוד פעם ההתבחבשות הזאת בקואליציה הפריטטית, הממשלה הפריטטית הזאת, שלא מצליחה להזיז שום דבר? התשובה היא שזה עוד פעם דיבור. במקום, אני במקומו בדבר כזה, וגם אמרתי לו, איך תגיד ב-20 שניות שאתה לא מרוצה בזה, והמשרד צריך לבוא? אבל זה מעיד על ההתנהלות שלכם, של הליכוד וכחול לבן. אז מה? יש היום דברים שהם קשים, ולחיות עם כחול לבן, וואלה, אני נשוי רק פעם אחת בחיים, אז אני לא יכול להעיד על גירושים כמו כל מיני אנשים. ולכן, ודרך אגב, בט"ו בשבט, ההורים של אשתי חגגו את יום הנישואים ה-71 שלהם. מברוק. ולכן יש ככה למה לשאוף. כן. אבל לשאלה שלך, מספיק לדבר כל הזמן על דברים, גם אם יש דברים שהם לא בסדר, צריך להזכיר כן. אותם, ולהתקדם, ללכת הלאה. זאת המסקנה השנייה שלי בעיקר. אני, קצת האוזניים שלי נעצמות לפעמים לכל מיני אנשים. אני מקשיב טוב מאוד לבוחרים, לאנשים שפונים אליי מבחוץ. פה בבניין הזה יש המון אנשים שעצם הדיבור על הדיבור הוא מבחינתם העניין. אז בוא נדבר, אז אם כבר אנחנו מדברים על הדיבור, על הדיבור ועל מה שמותר לדבר ואסור לדבר, מילה על לבנון ועל מה שקורה, מה שקורה בכלל בגזרת הצפון. לבנון, קודם כל אסון. אסון גדול מאוד. אסון גדול. ועוד יותר גדול, דרך אגב, לא נעים להגיד, בגלל שהוא גם מצטלם כמו אסון גדול גדול, נראה ככה מזכיר פטריה גרעינית, נכון? כן. זה מה שקורה, שאו לא זהירים או לא מתקדמים, ולכן אחד הלקחים שיהיו מעבר, אני לא חוגג על, על האובדן הזה של לבנון, והצענו לעזור להם. דרך אגב, העשייה המשותפת היום תקפה את זה. למה הצענו לעזור להם? מה אתם רוצים שנגיד? הרשימה המשותפת שאלה אתכם למה הצעתם לעזור ללבנון? יותר מזה, הפריע לראש הממשלה בנאום שלו, שהוא אמר, אסון גדול קרה בלבנון, הצענו את עזרתנו וכו' וכו'. למה? מה ההתנגדות שלהם לעזור ללבנון? תאמיני לי, זה מה שאמרתי לך, שאני עוצם את האוזניים לפעמים, אין לי כוח להקשיב לזה ולנימוק, ולמה לא, והם בטח יגידו, והכל, מי הפליטים. מדינה ערבית שכנה, לא משנה שאנחנו רואים בכל הסיפורים חיזבאללה, בכל ארגון טרור וכו', אבל מדינה ערבית שכנה, קרה אסון גדול, ראש הממשלה נתניהו מציע סיוע, והרשימה המשותפת, ערביי ישראל, מי שמייצג את ערביי ישראל, מתנגדים לדבר הזה? לא יודע אם הם מתנגדים, הם מפריעים וצועקים בזמן שמסבירים שעשו את זה, במקום להגיד, דרך אגב, הם לא צריכים להגיד תודה, זה לא הם. הם המדינה, הם המדינה שנותנת. דבר שצריך לשים אליו לב, זה דווקא חסן נסראללה, שים לב. כן. בגלל שגם אם אין שם מיליגרם חומר נפץ של חיזבאללה, ואני לא בטוח, כן. גם אם אין, מהר מאוד האנשים בדרום לבנון, שאצלם בבית, במחסן, שמו את הקטיושות וכולי, יגידו, אתם מסכנים אותנו. כן. אנשים מבינים את העניין הזה. כן.
ולכן זה הלקח עכשיו, כיוון שאני לא מפיק לקחים של לבנון, אבל לזה הם צריכים... שלום לראש הממשלה נתניהו. את יודעת הכל כבר. אנחנו רוצים לשמוע לך עוד מילה, בכל זאת, כן. השכלה ליאיר לפיד, זה הטיפ שלך. לא, בכלל. לא צריך לדעת הכי הרבה על כל דבר, אבל צריך לדעת הרבה על הרבה דברים. זה תנאי הכרחי. טוב, בכל זאת דיברת על המחאות, אנחנו רוצים רק מילה על המחאות, מילה על המחאות. דיברת על המחאות וגם על הדברים נגד רעייתך, כי אנחנו ראינו את המיצגים והדברים מאוד קשים. אני אומר לך דבר כזה, מעולם לא קיבלו רבים כל כך סיקור, מעטים כל כך סיקור רחב כל כך. ועל איזה דברים איומים, איזה דברים איומים שאותם הם מסתירים, הדברים האלה הם המיצגים המיניים. איפה כל ארגוני אנשים? איפה זכויות האדם, אבירי ההוגנות? אני מנסה לדמיין מה היה קורה אם היו אומרים את זה על אחת מבנות הזוג של מנהיגי השמאל, או האנשים שהדמויות שהשמאל מעריך ומעריץ. הרי הייתה כמה שעגה של מחאות. את שמעת משהו? שמעת ממישהו משהו? אומרים, לא, אלה אנשים נורמטיביים, אנשים הולכים עם מנופחים, אני כבר לא רוצה לפרט. כמה מהיוצאים שלי אמרו, תביא את הסרטון שיראו, תביא תמונה גדולה. אמרתי, עד כאן, הביזוי הוא כל כך גדול. חציית הקווים האדומים היא כל כך חריפה, שמדהים אותי, שלא שמעתי גם בדיון הזה. אחרי שהעליתי את הדברים, אף אחד לא קם. אני יכול להגיד אפילו בקהל של מצייצים כאלה כמו שיש כאן, אף אחד אפילו לא צייץ. תודה. ראש הממשלה נתניהו, תודה. טוב, אלה הדברים, בינתיים פה נפלו הדברים, כי בכל זאת רצינו לשוחח עם ראש הממשלה. חבר הכנסת עוזי דיין, אנחנו... אמא שלך עכשיו צייץ. אנחנו חייבים להיפרד ולצאת לפרסומות. תודה רבה על הדברים. אנחנו נמשיך כמובן לשוחח איתך בהמשך. תודה, פרסומות, מיד חוזרים. כנסת מיכאל מלכיאלי, שס שלום. שלום וברכה. חזרנו מפרסומות, אמרתי לשוחח איתך, אתה יודע, על כל מה שקורה בקואליציה. עכשיו ראש הממשלה נואם. אגב, ראית מה אמר ליאיר לפיד? דברי טעם. דברי טעם. אומר את מה שרוב הכנסת חושבת. זה מה שאתה חושב? אני חושב שיאיר לפיד לא יכול להיות כאן ראש הממשלה, הוא לא ראוי, והוא גם לא מסוגל. אתה יודע, אם הקואליציה הזאת תתפרק, ולשס יש אחריות מאוד גדולה על העניין הזה, יש סיכוי שיחברו, גם סימן את זה ראש הממשלה אגב, יחברו לפיד ועודה בקונסטלציה מסוימת ועוד מפלגות, ואתה יודע, וירכיבו ממשלה. קודם כל הם כבר חברו בעבר, נכון. וזה לא צלח להם, וצריך להגיד את האמת, שהמעורבות הישירה של השר דרי על מנת ליצור את הקואליציה הנוכחית צלחה בסוף. מה שנותר לנו עכשיו זה לא להרוס את זה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בקואליציה לא שציפינו לה כל כך בתחילה, מה שנצטרך לעשות זה לעבוד מאוד קשה, כל המנהיגים, גם נתניהו וגם גנץ, שכל נושא התקציב ירד כרגע מסדר היום, כוונה היא המשבר של התקציב, נעבור אותו, ונתחיל לעבוד, כי עם ישראל מחכה לעבודה שלנו. אבל השר דרי שולח מסרים מפויסים לפני מספר ימים, מתראיין, ובכל זאת הוא לא אומר, אנחנו נתמוך בתקציב חד שנתי, עוד שנתי, הוא אומר, אנחנו לא רוצים בחירות, אבל אתם לא מביעים עמדה בעניין הזה. לא, כן, אנחנו כן מביעים עמדה. העמדה היא שלמדינת ישראל מסוכן ליציבות השלטונית, לאנשים שאין להם מה לאכול בבית. להם אסור, הם אמרו לנו, אנחנו לא רוצים בחירות. המשרדי הממשלה משותקים. ההלך הזה אומר לנו המנהיגים, כן חד, עודו, זה נושאים חשובים, מקצועיים, אני לא מזלזל בהם. זה משני לעומת מה שעם ישראל צריך מאיתנו עכשיו. תראה, אם בסוף, אתה יודע, למפלגות החרדיות יש מאוד משקל בעניין הזה. גם השר דרי חתום על ההסכם הקואליציוני, על השותפות הזאת, ואני רואה כותרת בימים האחרונים שהיועץ המשפטי אולי שוקל להתערב בעניין התקציב. אז אתה יודע, אם בסוף זה לא יהיה מהפוליטיקאים, יבואו היועמ"שים, יבואו הפקידים הבכירים, יתערבו וינסו לכפות את דעתם או איך שהם יראו את הדברים. היועמ"שים נכנסים כשיש ואקום. ואני חוזר... אתם מייצרים את הוואקום הזה. לא, אז לכן... אתם נבחרי הציבור, לא... לכן השר דרי אמר שאנחנו צריכים לעשות הכל בשביל למנוע בחירות, בשביל למצוא, הוא לא צידד לך עם מה יותר נכון. יש דעה, אבל בשביל למנוע בחירות מותר לעשות גם דברים, גם נרד קצת מהעץ הגבוה. וזו פנייה לכולם, דרך אגב. בוא נדבר קצת ככה על הערים האדומות. ראינו שיש ערים, צריך להגיד, הרוב זה המגזר החרדי והמגזר הערבי,
איך מתמודדים, אתם בתור נבחרי הציבור, איך אתם מתמודדים עם העניין הזה? קודם כל, כשהקורונה פרצה בגל השני במרכזים החילוניים, בגימנסיה ועוד, אני לא הלכתי לצבוע את זה בצבע חילוני. כשיש אלפי אנשים היום מפגינים באחד ליד השני, אני לא אוהב להגיד הם מפיצי מחלות. אני גם מבקש מכל עיתונאי או כל, גם קריקטורה, להיזהר מלהדביק תווית הציבור החרדי. עכשיו, נושא הערים האדומות. נכון, במגזר החרדי יש יותר... אתה מאוד עדין יחסית לקריקטורה ספק אנטישמית שפורסמה... היא לא, היא אנטישמית. אנטישמית שפורסמה... אגב, להבנתי זה לא יפרסם בעיתון, אבל עמוס בידרמן צייר אותה, פרסם אותה ברשתות החברתיות. נכון, זו אנטי... הוא של הארץ, רק נגיד, הוא של הארץ. אני הייתי מצפה ממנו לחזור בו מהקריקטורה הזאת, מותר לטעות. ואני מקווה שהוא יהיה מספיק אמיץ לטעות. אגב, גם לא רק הוא, גם בערוצים הגדולים, כשיש למשל, מדברים על קורונה בריכוזים ערבים, שים ילד חרדי. בתניה זה צורה לקורונה שיש ילדים חרדים. ואגב, בערוץ 12, אם אני טועה, אולי שלא, זה אחד הערוצים הגדולים, כשהייתה גמינסיה, שמו תמונה של ישיבה. שזה מאוד מעניין. היה תמונה של חוף ים, והיה כתוב למעלה בני ברק. גם בקרן חוף ים. ועוד הרבה דוגמות. אני חושב שאנחנו צריכים פחות להתעלות בקבוצות של אנשים ולפתור את הבעיה. זה הסתה? כי ראינו גם את הוויכוח עם אלי אבידר, יעקב אשר בוועדת חוקה. זו הסתה. כשיש 17,000 סטודנטים שנכנסים, מתוכם 4,000 חרדים, והם חזו את הכל, זו הסתה. ואני חושב שכדאי לפחות מנציגי הציבור להימנע ממנה, כי זה לא מוסיף כלום. אני רוצה גם להתייחס לכל, בכלל, המעורבות של הצבא בעניין הזה. איך זה הולך להתנהל, הרשויות המקומיות? ואתה יודע מה, ואני אקח את זה לעוד מקום. הסתובבתי אתמול בתל אביב, על הטיילת, רואים שם חבר'ה צעירים עומדים, ויש שם זמר עומד שר, וחבר'ה צעירים מקיפים אותו, וכולם בלי מסכות וחוגגים והכל נחמד. אגב, ראית שם משטרה? לא. בואי לריכוזים החרדים, תראי בכל פינה שתי שוטרים. שקלתי אם לצלם את הדבר הזה, לא צילמתי בסוף, אבל אתה יודע, הטיילת בתל אביב, עזוב שהיא עומה אדם, אם אנשים נשמרים זה בסדר, אבל עומדים צפוף אחד לשני, מישהו רוקד ושר, והם שם, ואין משטרה ואין פיקוח וזה. ואתה יודע, לעומת היחס למגזר החרדי, וגם דיברת על ההפגנות, אז איך זה שעדיין ההפגנות האלה מאושרות כפי שהן מאושרות עם הפרת הכללים וכו'? ותפילה לא מאושרת, וזה מתייחס בדיוק לעניין ש... קודם כל, אני חושב שזה באמת עצוב מאוד, בגלל שלתת לאנשים להפגין בכזה כמות, ודרישה גם בתרבות, ובתי כנסת 10 אנשים, אני חושב שזה לא חכם. לא חכם כי בסוף אתה נותן לחלק גדול מהאומה, מהעם, הרגשה שהם שווים פחות. וזה סתם חבל, דיברנו על איזשהו הסכם, אמנה בין האזרחים למנהיגים, אני חושב שההחלטות האלה לא מוסיפים אמון. עכשיו, אני אומר, כשהמשטרה עושה אכיפה ברירנית, זה חד משמעית. אני הייתי ברמת גן, ראיתי מאות אנשים, לא ראיתי שם זכר של שוטר. בואי תראי בריכוזים החרדים, בכל פינה מתחבא לך שוטר. עכשיו, יאמר לזכותו של השר המשטרה... אבל תראה, חבר הכנסת מלכיאלי, אתה לא יושב באופוזיציה, אתה יושב בקואליציה, ש"ס חברה בממשלה. אנחנו, גם בשיחות שלנו עם ראש הממשלה ועם השר אוחנה, אנחנו מנסים להשפיע כמה שניתן. האם אנחנו יודעים לפתור את כל הבעיות? התשובה לא. האם אנחנו יודעים למזער אותם? התשובה היא כן. יש לנו הרבה עבודה. הנציגות החרדית בכנסת מאותגרת, אני חושב, יותר מכל נציגות של כל ציבור אחר. אני אתן לך דוגמה, למשל, הציבור הדתי-לאומי כעת באופוזיציה, הנציגים שלו. האם המוסדות שלו נפגעים? האם אדם אחד בציבור הדתי יכול להגיד לי שהיות והם באופוזיציה, נפגע לו משהו מאורך היום-יום שלו? לא. אצלנו, כן. כשאנחנו באופוזיציה, כל נושא שקשור לציבור החרדי לוקה בכפליים. זאת אומרת, האחריות שלנו כנציגי הציבור החרדים הם פי כמה כשאנחנו יושבים כאן בקואליציה. ובכל זאת, אתה יודע, הציבור שלכם רוצה תשובות. גם בסוף הערים האדומות, הם רואים את המחאות, אבל בסוף הם בסגר והם זה... מה אתם נותנים, איזה תשובה אתם נותנים לציבור שלכם? אז קודם כל, אנחנו אומרים להם עוד פעם ועוד פעם, אנחנו מבקשים מכם, תמשיכו לשמור על ההנחיות. זה אנחנו כל הזמן חוזרים ואומרים, בבתי הכנסת, במה שמותר, בישיבות, מבחוץ, בחנויות, וברוך השם הציבור החרדי מבין את המסר, והוא שומר, אני לא יודע אם יותר מכל ציבור, אבל אחד מהציבורים שהכי שומר זה הציבור החרדי, ואני מקווה שמשרד הבריאות גם בהחלטות שלו ייקח את זה כשיקול. בוא נדבר על הציבור המסורתי. לא רק ציבור חרדי, אתם מייצגים, יש לכם פייס מסורתי מאוד גדול. הציבור המסורתי לקראת החגים הולך לפקוד את בתי הכנסת יותר. איך נתמודד עם ה... אגב, אני כוללת אותי בתוך השאלה כן, הזו, כן? כן. הרי בסוף... אני בניגוד עניינים בשאלה הזו. כן. בסוף עם ישראל ברובו הולך לשמוע תקיעת שופר. כיפור חשוב לו, כל נדרי, חשוב לו סליחות. שמע ישראל אדון הסליחות. אין לי תשובה. זה... אי אפשר לחשוב שאנחנו השנה נגיע לראש השנה ליום הדין בלי האירועים המרגשים ששומרים על המסורת היהודית מדור לדור. יש לנו עוד זמן להוריד את רמת התחלואה.
אם אנחנו בימים אלה עד ראש השנה נעשה הכל, אני וכל מי ששמע אותנו עכשיו, על מנת לשמור על ההנחיות כמה שיותר, יכול להיות שבראש שנה נוכל להגיע לבתי כנסת גדולים יותר. אם רמת... אבל להיערכות בכל זאת, אתה יודע. אז השר אביטן באמת בצורה פיקחת פנה לראשי הרשויות, ואני יודע על ראשי רשויות שפועלים בהנחיות שלו. אגב, מנת... שאלה שעלתה פה בנציגים שלכם לא פעם, אני קצת לוקחת את הקרדיט על העניין הזה של הפנייה שלנו אליכם לנציגי הצ... קודם כל, כל הכבוד, ותמשיכו להציף את זה, אתם עושים עבודת קודש, חלק מתפקיד התקשורת זה גם לבקר אותנו בדברים האלה, חד משמעית, וכשביקורת היא ביקורת בונה, היא תמיד כיף לקבל אותה וגם ליישם אותה. אומר את זה מניסיון שכמה פעמים ביקרו אותנו או אותי ברמה האישית, והלכנו ליישם, כי ביקורת היא ביקורת טובה. אז השר אביטן, התחלת? פנה לראשי הרשויות, אנא תכשירו מקומות, מתנסים, עוד מקומות ציבוריים, לפתור את הנושא של תפילות ראש שנה וכיפור. יש ראשי רשויות שרימו את הדגל, ונקווה שזה, נקווה שלא נצטרך להגיע לזה, אבל אם כן, שנהיה מוכנים לזה. מיכאל מלכיאלי ש"ס, תודה. תודה גם לך. הפסקת פרסומות, חברים, מיד חוזרים. אנחנו רוצים לראות דברים שאמר חבר הכנסת נפתלי בנט מוקדם יותר היום במליאת הכנסת, גם בהקשר של משבר הקורונה ו... הביקורת הנוקבת שלו בדברים הללו. אתם שיניתם את מספר הבדיקות ב-70 יום. כלום! הבאתי את MyHeritage עוד אצלי, לא עשיתם כלום! מה עשיתם בחקירות אפידמיולוגיות? כלום! מה עשיתם בתו סגול למען הטיסות? כלום! כשאני הייתי שר ביטחון עבדתי בשבת. חיללתי שבת, כי זה פיקוח נפש. זה פיקוח נפש! אנשים מתים! מה אתם עושים? אתם השתגעתם? תתפסו את עצמכם בידיים, תבינו שיש לנו עם שהולך ומת. טוב, אלה הדברים של נפתלי בנט. לא חדש שהוא מביע כזו ביקורת. אנחנו רוצים לראות את הדברים של השר דודי אמסלם. בדיון על הצוללות, כן? על הקמת ועדת חקירה בעניין הצוללות, בואו נראה את הדברים שהוא אמר. אתה מלא טינה, ארס. וגם שוכח שהליכוד גם מינה אותך לשר ביטחון ועוד שרים, ובכלל שם אותך ברשימה שלו. לא מעניין אותך כלום. אתה, יש לך רק נושא אחד. אני חייב חזרה לפגוע בראש הממשלה, הוא פגע בי. ולכן אתה מגיש את זה כל היום. אתה כל היום נובר וחופר וחופר ונובר. ואני רוצה לומר לך, הדבר הזה הרי נחקר בחקירת משטרה. אני טוען, דרך אגב, אתם לא מאמינים, הרי אתם כל יום, מבוקר עד לילה עולים לכאן ואומרים, יש מערכות שלטון החוק במדינת ישראל. אתם תוקפים אותם, אתם פה, אתם שם. אני שואל שאלה פשוטה, הרי הדבר הזה נחקר על ידי משטרת ישראל. זה עבר את פרקליטות המדינה והיועץ המשפטי לממשלה. אתם, אני מבין, הגשתם בג"ץ גם בנושא. הגישו בג"ץ. כן. כל המערכות האלה משקרות. אתם באים היום לכנסת ומבקשים ועדת חקירה ממלכתית. למה? בגלל שאתם לא מאמינים למערכות האלה, אתם צודקים. אבל אל תתקפו אותנו. בזה שאנחנו מעבירים ביקורת עליהם. הרי גם אתה עכשיו לא מאמין למשטרה. אתה לא מאמין למנדלבליט. אבל זה מה שאמרת. הרי לכאורה... אני אענה לך. לכן הדברים האלה נבדקו. זה לא ערך חילוט שלך. זה מנגנונים שלמים שבדקו את זה. אני מניח ואני מבטיח לך שמשטרת ישראל הייתה שמחה גם להדביק לראש הממשלה אותי. וגם מנדלבליט. ומה יש עוד מספרים? יש לנו כבר אפילו תיק, קוראים לו 3,000. יש לנו גם מספר פתוח, 3,000. כל התקשורת מגויסת על זה. שלחתם כתבים לחוץ לארץ, המערכות מימנו את זה כדי לדבר עם העד ההוא וההוא. פתחתם משטרה משל עצמכם. מה הבעיה שתהיה בדיקה של... שנייה, דקה. מה הבעיה? לא. לכן אני אומר, אחרי שבעצם הכל נבדק, מה הבעיה שנבדוק כל דבר, אותך בכל דבר שגם קיבלו לגביך? כל היום נעסוק בבדיקות ובבדיקות ובבדיקות. טוב, אלה הדברים, השר דודי אמסלם במליאה, מוקדם יותר היום. יאיר אוריאל, אנחנו איתך, שלום. שלום, שלום, יערה, צהריים טובים.
אהלן, יאיר, עורך באתר 20, אתמול הבאת חשיפה מדהימה לגבי הייעוץ המשפטי שמקבלים המפגינים או שמציעים להם למפגינים מחוץ לבית ראש הממשלה. בוא תספר לנו את הפרטים. כן, אז בעצם אנחנו נחשפנו לסיפור הזה דרך הודעת וואטסאפ שהסתובבה ככה בין המפגינים והגיעה אלינו, ובא ממש תדרוך משפטי למפגינים, בהפגנות הספונטניות הרי, כפי שמציגים את זה בבלפור, וממש בהודעות האלה גם תדרוך מפורט איך להגיע, איך לא להגיע, וגם, וזה הדבר יותר מפתיע, טלפונים. במידה ומסתבכים משפטית, מיד ליצור קשר עם עורכת הדין הזאת ועם המספר הזה, אז דרך זה נכנסנו וניסינו להבין מי עומד מאחורי, ופשוט גילינו רשת ביטחון משפטית, שכל מפגין בבלפור יודע שהיא עומדת לימינו, בכל מקרה של הסתבכות מסוימת. מי עומד מאחוריה? יפה, אז אנחנו בעצם מצאנו את הקרן, שנקראת קרן מגיני זכויות אדם. זאת קרן שהיא בעצם למעשה זרוע משפטית של הקרן החדשה לישראל, היא נתמכת במיליונים של שקלים בכל, בשנים האחרונות, גם על ידי הקרן החדשה לישראל, גם על ידי מדינות אירופה, גרמניה, נורווגיה, הכנסייה הנורווגית, הרבה ארגונים, חלקם אנטי-ישראלים מוכרים, ומדינות אירופה, ובעצם כל אלה פשוט מציעים דרך הזרוע הזאת, הגנה משפטית למי ש... יפגין בבלפור וייצר או יסתבך משפטית. זה לב העניין. אנחנו ממש התקשרנו אליהם. יש לך כמה נקודות ש... קצת ייעוץ שהם נותנים, נכון? הבאת גם כמה דוגמאות. נכון. אז בעצם התחקירן שלנו התקשר למוקד, המוקד שלהם, של הקרן מגיני זכויות אדם, וניסה להבין מה באמת הם נותנים, מה בדיוק הם מציעים, האם זה חינמי. הופתענו לגלות באמת שמדובר בשירות, בייעוץ וגם ייצוג בבית המשפט, חינמי לחלוטין, בשווי, זה דבר שהוא כמובן בשווי של אלפי ועשרות אלפי שקלים, עורך דין לכל אורך התהליך, וניסינו להבין, וזה דבר שלא כתבנו בתחקיר, זה ככה סקופ בשבילך יערה, למי בדיוק הם נותנים את זה? אז כמו שאמרנו, כשהצגנו את עצמנו כמפגינים מבלפור, אז ממש ייעוץ מלא ועד איפה ללכת ומה כן לעשות, יעצו לנו גם, יעצו לנו למפגין שהתקשר לכתוב גרפיטי על הכביש, דבר שהוא בהגדרה כמובן לא חוקי. כשהתקשרנו שוב, והפעם בתור מפגין שנעצר, שזומן לחקירה, לא משנה, בהפגנה מול ביתה של אסתר חיות, הפגנת ימין, מיד קיבלנו תשובה, תזכרו לכם, אנחנו ממליצים לזכור עורך דין ושלום ולהתראות. אז זה ככה כן. זכויות אדם, למי דואגים לזכויות אדם ולמי טוב, לא. טוב, צריך להגיד, אני רוצה לספר לך, יאיר, שעל גרפיטי, מה שנקרא השחטת ממקרקעין, עוצרים רק מפגינים, אתה יודע, שמזוהים עם הימין מחוץ למעונה של נשיאה חיות ולא מחוץ למעונו של ראש הממשלה, את זה כבר גילינו. אז ככה הם כן. כנראה מרשים לעצמם, אם הזכרת את עניין הגרפיטי. כן, נכון, אז זה לגבי הגרפיטי, באמת הצעה מההצעה מפורשת שממש מוקלטת, מי שרוצה ימצא את זה באתר ערוץ 20. מהמוקדנית של קרן מגיני זכויות אדם, למפגין, לתחקירן שלנו שהתקשר בתור מפגין, והוא אמר לה, אני רוצה להפגין עם יותר משלט, זה לא רק לעמוד עם שלט, תני לי משהו יותר מזה. אז היא אמרה לו, תכתוב גרפיטי, והבטיחה לו ייצוג מלא, כמובן, כמו שאמרנו, במקרה של איזושהי הסתבכות, בעקבות הגרפיטי הלא חוקי הזה, זה דבר שצריך באמת להפגיש אותו. כמו שאמרנו, לעומת מפגין הימין, שנענה למעשה בטריקת טלפון. כן. יאיר אוריאל, חשיפה יפה, וגם ראש הממשלה ציין את הדברים, הזכיר במליאה את העניין הזה, אז כל הכבוד, נמשיך להתקן בעניין הזה, תודה רבה. בשמחה, צהריים טובים. טוב, חברים, עוד קטע היום במליאה, הייתה היום מליאה סוערת, כבר אמרנו, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שימו לב איך הוא מכנה, מי בבחינתו ראש הממשלה, בואו נראה את הקטע. אדוני ראש הממשלה, אבי ניסנקורן. אדוני יושב ראש הכנסת, אבי ניסנקורן. אדוני ראש הממשלה החליפי, אבי ניסנקורן. אדוני שר האוצר, אבי ניסנקורן. אדוני שר המשפטים, אבי ניסנקורן. זו הממשלה שלכם. הנה, לפחות אתם, חבריי החרדים, לא ברחתם, אתם פה. הזנב מקשקש בכלב. אבי ניסנקורן, איש יקר, מייצג מיעוט קטן בממשלה הזאת ומנהל אותה. תראו את יושב ראש הכנסת, הוא ניהל כאן את הדיון עד עכשיו ופשוט ברח, ומסכנה גבירתי היושבת בראש שצריכה למלא את מקומו, כי לא נעים לו להצביע נגד.
טוב, חברים, אלה הדברים של חבר הכנסת סמוטריץ', הוא נותן לניסנקורן ככה את כל הכוח לשר המשפטים, אומר שהוא מנהל פה את כל העניינים, זה כמובן בהקשר של פסקת ההתגברות. דברים נוספים היום, שאלה שמפנה חברת הכנסת תמר זנדברג לשר לביטחון פנים אמיר אוחנה, והמענה שהוא נותן לה במליאה, דברים מעניינים מאוד, בואו נראה את הדברים של השר אמיר אוחנה. אבל התערבתי, רבותיי, אני אמשיך להתערב בעבודת המשטרה ובעבודת שירות בתי הסוהר ובעבודת שירותי הכיבוי וההצלה, כי שר צריך להתערב בענייני משרדו. עכשיו, המשטרה עבודה פוליטית, המשטרה היא לא פוליטית במדינת ישראל. עכשיו, אני מגיע לסיום. מה שאת, חברת הכנסת זנדברג, מבקשת בעצם, ואני חושב שגם עורכי דינו של חבר הכנסת אבידר, אם ראיתי איזה מכתב שהגיע מעורכי הדין שלך השבוע, מה שאתם מבקשים זה שלבחירות למעשה לא יהיו השפעה בכלל, לא יהיו השפעה, לא יהיו תוצאות, לא יהיו השלכות לבחירות. אתם תפסידו ואתם גם תמשלו, לא אנחנו. כי אני קיבלתי לתפקידי את אמון רוב הכנסת הזאת, ולכן אני נמצא איפה שאני נמצא, ואתה נמצא איפה שאתה נמצא. אני נמצא כדי להנחות מקצועית את המשטרה, כחוק, לפעול, כדי לשמור את החוק, את הסדר הציבורי, וכדי להגן על שלומם, ביטחונם וחירותם של אזרחי ישראל כולם. טוב, נעבור כעת לקטע נוסף. השר ניסנקורן מדבר במליאה על פרסומים האחרונים בעניין של תובעת במשפט ראש הממשלה, עורך דין ליאת בן-ארי. בואו נראה את הדברים, הוא מתייחס לדברים האלה. פורסם כי עורכת הדין ליאת בן-ארי, סגנית פרקליט המדינה, עברה לכאורה עבירות פליליות בקשר לרכישת דירה במכרז עמותות ופיצולה, עד כדי קבלת דבר במרמה והטעיה מכוונת של הרשויות. רצוני לשאול, מדוע טרם נפתחה חקירה פלילית בעניינה? האם בכוונתך להשהותה מתפקידה עד לבירור העניין? תודה. אז כנראה, חבר הכנסת סמוטריץ', יש איזשהו בלבול. שר משפטים הוא לא הרשות החוקרת, הוא לא פרקליט המדינה, הוא לא המשטרה, ויש עצמאות גם למשטרה, גם לפרקליטות וגם לכל גוף חוקר אחר בישראל, ואני מכבד את זה. ואני מניח שאת הנושא הזה, כמו כל נושא, יבדקו, ואני חושב שזו תשובה מספיק טובה בנושא הזה. אני קראתי את האמירות, קראתי את התשובות, אני לא ניזון מידיעות עיתונאיות, ובסופו של דבר יש את הגופים שיבדקו כל דבר, כולל את הנושא הזה. ואני אכבד, דרך אגב, כל מסקנה של בדיקה ככל שתהיה, ותבדוק את זה כמו כל אזרח. אין שום הבדל בין אזרחים, לא בין הגברת ליאת בן-ארי ולא בין אף אזרח אחר. טוב, חזרנו. חברים, הגענו לסיום, זמן כנסת. ראיתם רעיון בלעדי עם ראש הממשלה נתניהו. אנחנו כמובן נעלה את זה לרשות החברתיות. זה יתפרסם, ותוכלו גם לראות את הקטע שוב. אנחנו מסיימים.